אנחנו מתחילים בנושא הראשון, שהוא שוויון שערי הריבית. אנחנו בכלל עוסקים עכשיו גם בנושא הזה וגם בנושא הבא, בכל מה שקשור לשערי חליפין ולמטבעות, ואיך הם משפיעים על התשואות ועל עוד מושג שנלמד בהמשך שקוראים לו ארביטראז'. התיאוריה הזו בעצם אומרת ש... בעולם מושלם שבו אין מטבעות, אלא מטבע אחד לכולם, והסיכונים זהים בכל המדינות, אנחנו אמורים למצוא ש-R שווה ל-R כוכבית. מה זה R ומה זה R כוכבית? R זה השער ריבית במדינה מסוימת, נגיד השער ריבית המקומי לצורך העניין, ו-R כוכבית, ובכלל הכוכבית, זה הריבית במדינה זרה, במדינה אחרת. עכשיו, אם אין שערי חליפין, ואם אין סיכון שונה בין המדינות, אם הסיכון זהה, אז שערי ריבית צריכים להיות זהים. אבל, אנחנו יודעים הרי שזה לא ככה, וא', יש מטבעות שונים בין המדינות, ויש שערי חליפין שמקשרים ביניהם, וב', הסיכונים גם לא זהים, ויש גם דבר נוסף, שזה המס שיכול להשפיע על התשואה נטו. אז את המשוואה הזאת היא הפשוטה, אנחנו קצת מרחיבים, כן? או מרחיבים לאט לאט. אז אם בהתחלה הסתכלתי על זה, ש-R שווה ל-R כוכבית, עכשיו אני בעצם מרחיב את זה. ומה שאני אומר הוא ש-R שווה ל-R כוכבית ועוד דלתא-E עם E קטנה למעלה. מה זה דלתא-E עם E קטנה למעלה? מה זה? עוד לא הגענו לשם, אבל זה אומר השינוי הצפוי בשער החליפין. השינוי הצפוי בשער החליפין, שער החליפין בין שתי המטבעות. כן, אם אני למשל מדבר על ריבית בישראל וריבית בארצות הברית, אז זה יהיה השער החליפין בין השקל לדולר. שינוי יכול להיות חיובי, שינוי יכול להיות שלילי. ואני מדבר על השינוי הצפוי, על ה-expected, כן? מה שהולך להיות. וציפיות זה משהו שנדבר עליו גם בהמשך הקורס, איך אני בודק את הציפיות, ואיך הציפיות נבנות, והאם הציפיות מממשות את עצמן. זאת אומרת, אם למשל אני משקיע בישראל, בשקלים מן הסתם, מקבל תשואה שקלית, ופה אני משקיע בארצות הברית, ואני מקבל תשואה דולרית, אז בשביל להשוות ביניהם, אני חייב לקחת בחשבון גם, מה יקרה לשער החליפין בין השקל דולר. למה? כי אם אני משקיע בדולרים, כן, לוקח את השקלים שלי, מעביר אותם לארצות הברית ומשקיע בדולרים, אז מה יקרה בעצם בשופו של דבר? אני אחזור אחרי תקופה, עם הדולרים שהשקעתי עם פלוס תשואה שאני אקבל, ריבית דולרית שאני אקבל, וכל דולר אני רוצה לתרגם חזרה לשקלים, נכון? אז בשביל לתרגם דולר לשקלים, אני צריך את שער החליפין שיהיה באותו יום שבו אני אחזור. עכשיו, שער החליפין יכול לעלות, יכול לרדת. זאת אומרת שכשאני משקיע, בארצות הברית, אני חשוף בעצם לשינוי הצפוי בשער החליפין. אני חשוף לשינוי הצפוי בשער החליפין. זה אחד מהסיכונים שלי. כדי לנטרל את הסיכון הזה, למשל, מה אני יכול לעשות? חוזה עתידי. נכון, חוזה עתידי, על זה נדבר בהמשך. יש לנו פרק שלם על חוזים עתידיים. עכשיו, ההשוואה הזו מניחה שהסיכון בשתי המדינות הוא זהה. בסדר? סיכון שער החליפין זה משהו אחד. זה שער החליפין יעלה או ירד. בנוסף לזה, אני מניח שהסיכון הוא זהה, לכן מבחינתי התשואות הן על אותה רמת סיכון. אבל אף אחד לא אמר לי שהסיכון יהיה זהה, נכון? הרי לכל מדינה יש סיכון משלה. ויש מה שנקרא פרמיות הסיכון. אז הנה למשל, ה-R זה המקומי זה ישראל, וה-R כוכבית זה ארצות הברית, כן? עכשיו אני כאילו הולך לפיתוח השלישי, למשוואה השלישית. בוא נעשה את זה כאן. 3, בסדר? ונגיד שישראל יותר מסוכנת מארצות הברית, בסדר? מכל מיני סיבות, כלכליות, מדיניות וכך הלאה. מה אני אצפה לראות בעצם? מה אני אצפה? שהשוויון הזה יהפוך למה? שהשוויון הזה יהפוך לאי שוויון.
ומה יהיה באי שוויון הזה? מה שיהיה בו זה שער גדול מער כוכבית ועוד דלתא E. זה בהנחה ש-R זה הריבית מקומית נגיד, מקומית, R כוכבית ריבית חול, ואני מניח שיותר מסוכן מקומי מאשר חול. יותר מסוכן. אם יותר מסוכן, אני מצפה לריבית יותר גבוהה, נכון? למה? למה? הפיצוי, הריבית או התשואה, היא הפיצוי על הסיכון, נכון? היא הפיצוי על הסיכון. ומה אני עוד יכול להגיד? יותר מזה, מה שאני יכול להגיד הוא ש-R מינוס R כוכבית ועוד דלתא EE, זה ההפרש ביניהם. מה ההפרש הזה? איך אני יכול לקרוא להפרש הזה? הוא יהיה חיובי מן הסתם, כן, אבל איך אני יכול לקרוא להפרש הזה? תת לו שם. פרמת סיכון. זו פרמת הסיכון. הפער בין התשואות במקרה הזה, או בין הריביות, מבטא את הפער בסיכונים. ונקרא פרמת הסיכון. רו זה פרמת הסיכון. רו, האות רו, זאת פרמיית הסיכון. לזה אנחנו קוראים פרמיית סיכון. חוץ מהפרמיית סיכון, אני מוסיף דבר נוסף, דבר רביעי, או בוא נגיד קודם שאת זה, בעצם את הדבר הזה, אני יכול להפוך למשוואה הזו. R שווה ל-R כוכבית ועוד דלתא EE פלוס רו. זאת אומרת, אם הייתי יודע, נגיד מראש, מהי פרמת הסיכון, לא יודע, כי זה הביצה והתרנגולת, מצד אחד אתה אומר, אוקיי, זה הפרש התשואות, זו פרמת הסיכון. אבל אם הייתי יודע מהי פרמת הסיכון מראש, הייתי מגיע לשוויון הזה בעצם. כן, הרי זה וזה זה אותו דבר. כן, רק פה אני עושה את זה כשוויון, ופה אני עושה את זה כתרגיל של זה פחות זה. זה בעצם המשוואה השלישית שלי, שלוקחת בחשבון גם את השינוי הצפוי בשער החליפין, וגם את פרמת הסיכון. ואם אני רוצה עוד לפתח את זה, כן, ולהגיע כבר ל... השוואה הסופית שלי נגיד, לרביעית, אני אניח שבכל מדינה, יש גם מס, על התשואות. נגיד ש-T זה מס מקומי, ו-T כוכבית מס בחול, והוא לא חייב להיות זהה, ואני יכול להניח שיש מס על השינוי בשער החליפין, כי אם אני מרוויח מזה אני בעצם משלם על זה מס, ואם אני מפסיד אני מקבל החזר מס, אבל אני יכול להניח שאין. זאת אומרת, לא חייב, תלוי במצב. אבל מה שאני יכול להגיד הוא שבעצם במקום להסתכל על המשוואה הזו, אני צריך להסתכל, או על המשוואה הזו, אני צריך להסתכל על R כפול 1 מינוס T שווה ל-R כוכבית כפול 1 מינוס T כוכבית, ועוד דלתא EE ועוד רו. זו המשוואה השלמה. בואו נעשה תרגילים ונראה מה אני יכול להוציא מזה. זו התשואה נטו המקומית, נטו כי זה אחרי מס. זו התשואה נטו בחול, גם היא אחרי המס המתאים בחול. בסדר? זה השינוי הצפוי בשער החליפין. עכשיו, אני לא ממסה אותו, אני יכול להחליט שגם עליו יש מס, ואז אותו אני אכפיל ב-1 מינוס T כוכבית, וזו פרמת הסיכון. זאת אומרת, פרמת הסיכון בעצם ההפרש בין התשואות נטו, אלה שלוקחות בחשבון גם את המס. שאלות, מה שנעשה כמה תרגילים.
בואו נשאיר את זה ללוח, משוואה שלמה. ובואו נסתכל, רק איזושהי הערה, מדובר פה על מה שנקרא קירוב לינארי. בסדר? אני לא עושה פה הכפלות או דברים כאלה, כי זה בשביל האינטואיציה, זה לא המשוואות המימוניות הקלאסיות. בואו ניקח את הדוגמה הבאה. יש לי תושב יפן, בסדר? יפני, שרוצה להשקיע את כספו, ויש לו שתי אפשרויות. יש לו שתי אפשרויות. בואו נגיד ככה, יש לנו תושב יפן, שאומר ככה, אם אני משקיע ביפן את הכסף, אני מקבל תשואה של 5.5%. בסדר? בואו נקרא לזה R. למה אני קורא לזה R? זה מקומי, למרות זה לא משנה, כן? זה לא עקרוני. אחד יהיה R, אחד יהיה R כוכבית. אם הוא משקיע בארצות הברית, אז נותנים לו תשואה של 6%, שאיך נקרא לה התשואה הזאת? R כוכבית. שימו לב, אני לא יכול להשוות ביניהם ככה, נכון? זה תשואה על ין, זו תשואה על ין, וזו תשואה על דולר. בסדר? זה לא בר השוואה בפורמט הזה. זה עגבניות וזה תפוזים, לא משווים ביניהם. מה אני רוצה, צריך לדעת, בשביל שאני אוכל לעשות איזושהי השוואה ולהחליט איפה כדאי לו להשקיע? קודם כל, אני צריך לדעת מה השינוי הצפוי בשער החליפין. נכון, הצפוי. אז אנחנו נגיד ככה, השינוי הצפוי בשער החליפין, או יותר מזה, צפוי פיחות של 0.75% בשער הדולר מול הין. בסדר? צפוי פיחות של 0.75 בשער הדולר מול הין. בואו נחדד שנייה את המושג פיחות ואיסוף. אם צפוי פיחות של הדולר מול הין, מה זה אומר? לא פה. לא. שמה? מה זה אומר יותר חזק? מה, יש יותר שרירים? מה זה יותר חזק? מה זה אומר? טכנית. אוקיי, או ין שווה יותר דולרים, נכון? כל ין שווה יותר דולרים, או כל דולר שווה פחות ינים. זה ההסבר של הפיחות. טכנית, זה מה שזה אומר על פיחות. אוקיי, אז יש לי עכשיו את הפיחות הצפוי. עוד דבר אחד שאני צריך לדעת בשביל שאני אוכל להשוות ביניהם. אוקיי, לפני השיעורי מס. אוקיי, אני צריך לראות האם יש הבדל בפרימיות הסיכון, האם הסיכונים זהים. בואו נניח, לפחות בשאלה הזו, שהסיכונים בשתי המדינות הם זהים. בסדר? בואו נניח שהסיכונים הם זהים, אז כרגע אין לנו את נושא פרימיית הסיכון. מה עוד? מס, אוקיי. אז לפני המס, בואו נגיד ככה. נגיד שאין מיסים. בסדר? נגיד שאין מיסים. מה אני עושה? איך אני משווה ביניהם? איפה כדאי להשקיע עכשיו? אמרתי, אין פרמיית סיכון, או שנגיד היא אפס, ואין מיסים. אז כמה הוא מקבל ביפן במונחי ין? ביפן, כמה הוא מקבל במונחי ין? 5.5. מה קורה בארצות הברית במונחי ין? כן? 6%. מה? פחות או ועוד? נו? פחות, למה פחות? אוקיי. כי אני השקעתי, הרי שבאתי לארצות הברית, לקחתי את הינים, הפכתי אותם, כדי לרשום את זה, הפכתי אותם לדולרים, כי אני לא יכול להשקיע בארצות הברית ינים, הפכתי לדולרים, נכון? יופי. אחרי שהפכתי לדולרים, השקעתי, קיבלתי 6% על הדולרים שלי, נכון? ואז אני מחזיר את זה לינים, נכון? מה קורה שאני מחזיר את זה לינים? כל דולר שווה 0.75% פחות ינים. זאת אומרת, אני מצד אחד מרוויח את הריבית, את התשואה, מצד שני אני מפסיד על השינוי בשער החליפין.
אז זה יהיה 6% מינוס 0.75, ש5.25%. מה ההחלטה? בוא נשקיע ביפן, נכון? שווה לי, אני מקבל יותר. לפחות אני מצפה לקבל יותר, כי זה צפי לשער חליפין. לא יכול לדבר בוודאות מה יקרה לשער חליפין. בסדר? זה עוד פשוט, כי אין מיסים ואין אין בעצם פרמת סיכון. אם עכשיו אני אומר, במקום פיחות של 0.75 בשער הדולר מול היין, אני אומר שצפוי פיחות של 0.5% בשער היין מול הדולר. בסדר? שיניתי את השינוי בשער החליפין. מה יקרה עכשיו? לא, למה אדיש? מה יקרה עכשיו? השישה אחוזים, מה אני צריך לעשות איתם? להוסיף 0.5%. נכון? להוסיף 0.5%. למה להוסיף 0.5%? אם אמרתי שיש פיחות של 0.5% בשער היין מול הדולר, כל דולר שווה יותר ינים. נכון? כל דולר שווה יותר ינים. אז לא רק שאני לוקח את היינים שלי, הופך אותם לדולרים, משקיע, מקבל 6% דולרי, אחר כך שאני חוזר מדולר לין, על כל דולר אני מקבל עוד 0.5% יותר ינים. אז יוצא לי גם ה6% של הריבית וגם ה0.5% של השינוי בשער החליפין. להתאמן בבית, פיחות איסוף, פיחות איסוף. מה זה אומר? בסדר? זה צריך קצת להתאמן על זה. אז פה ברור שכדאי לי להשקיע בארצות הברית, נכון? כי אני מקבל, בעצם מה שאני אומר זה תשואה ינית של 5.5. זו, איזה תשואה זו? איך אני קורא לה 6.5%? איזה תשואה זו? דולרית או ינית? ינית, נכון? זה תשואה לינים. נכון? זה 6.5 תשואה על ין, לא על דולר. זה 6% תשואה על דולר, 6.5 על ין, נכון? כי זה, התחלתי עם ינים את הסיבוב, הפכתי לדולרים, השקעתי, קיבלתי תשואה, החזרתי לינים. מכל הסיבוב הזה יוצא לי 6.5%. ולכן מותר לי להשוות ביניהם, נכון? מותר לי להשוות ינים לינים, אני לא יכול להשוות ינים לדולרים. עכשיו אני מוסיף עוד איזה סעיף לשאלה הזאת, או לבעיה הזאת. אני משאיר את זה, כן? זאת אומרת, זה 5.5 מול 6.5. נגיד שאני אומר לכם עכשיו שהאינפלציה הצפויה, אינפלציה צפויה בארצות הברית, 4% על התקופה הזו של הריבית, ואינפלציה צפויה ביפן, 2%. בסדר? אני אסמן אינפלציה בעזרת האות פאי. זה יהיה פאי וזה יהיה פאי כוכבית. אותו דבר, כוכבית זה לחול, ופאי זה המקומי. עכשיו שימו לב, אני אמרתי שעדיף לי להשקיע בארצות הברית, נכון? כי אני מקבל תשואה יותר גבוהה פשוט ביני. עכשיו אני רואה שהאינפלציה בארצות הברית היא 4% והאינפלציה ביפן היא רק 2%. מה זה אומר עכשיו על ההחלטה שלי? אה? למה פחות? איזה כסף ישחק בארצות הברית? הדולר, נכון? זה אינפלציה על דולר מן הסתם. יש משמעות לאינפלציה שם מבחינתי? הרי בסופו של דבר זו תשואה ינית, נכון? זו תשואה ינית. אני ממשיך לקבל 6% על הדולר. מה אכפת לי? מה האינפלציה בכלל בארצות הברית? וגם מה אכפת לי מה האינפלציה ביפן? אם אני רוצה להיות מדויק ולהגיד בוא נשווה תשואות ריאליות, כן? זה אומר בוא ננקה את האינפלציה, מה שאני יכול לעשות זה לנקות גם פה וגם פה את האינפלציה איפה? ביפן. כי אני יפני,
נכון? אני מה שמשפיע על הצורות שלי הריאליות, זה אינפלציה ביפן. אבל זה לא ישנה את ההחלטה, כי אני אוריד גם פה וגם פה 2%. עדיין מה שהיה מקודם עדיף, גם עכשיו עדיף. זאת אומרת שהאינפלציות, לפחות באופן ישיר, לא משפיעות על ההחלטה שלי. נכון? זה לא רלוונטיות להחלטה. תשואה זה תשואה. שאלות? בואו נעשה עוד דוגמה. דוגמה אומרת ככה, יש לי משקיע שרוצה לרכוש נכס פיננסי בארצות הברית. בארצות הברית תשואה צפויה 5%. אני יודע שפיחות של השקל מול הדולר צפוי להיות 3%, תמיד על אותה תקופת ריבית, בסדר? ומה שאומר המשקיע הזה, שהוא מוכן להשקיע בנכס בישראל, אם הוא ייתן לו לפחות תשואה של 10%. עוד פעם, בישראל הוא מוכן, אם הוא יקבל לפחות תשואה של 10%. לפחות. זאת אומרת, כאילו ב10% הוא יהיה אדיש בין שתי האפשרויות. בסדר? הוא יהיה אדיש בין שתי האפשרויות. אז השאלה הראשונה, מה אני יכול להגיד על פרמת הסיכון של ישראל מול ארצות הברית? נכון? זה הדבר הראשון, כי הפער ביניהם יוסבר על ידי פרמת הסיכון. מה אנחנו אמרנו? אנחנו אמרנו ש-R כפול 1 מינוס T, כרגע עוד אין לי מיסים, אני תכף יוסיף אותם, R כוכבית כפול 1 מינוס T כוכבית, ועוד רו, ועוד דלטה E, E. אז בואו נחלץ מתוך המשוואה הזו והנתונים שלנו את הפרמת סיכון. T הוא 0 כרגע, וגם T כוכבית הוא 0, זאת אומרת ש-R זה 10%. למה אני לוקח 10%? זה כאילו הנקודת שוויון ביניהם, נכון? זה מה שהוא הגדיר בעצם, נקודת האדישות ביניהם. 10% אני יכול להכפיל ב-1 מינוס 0, לא משנה, זה כפול 1 בעצם. שווה ל-5%, נכון? זה R כוכבית, ועוד רו, נכון? עוד רו, שזה הנעלם שלי, ועוד השינוי בשער החליפין, פחות 3 או ועוד 3? תחשבו טוב, פחות 3 או ועוד 3? למה ועוד? אז מה זה אומר? זאת אומרת שעל הדולרים שאני מקבל עליהם 5% מהסיבוב הזה של להחליף בהתחלה שקלים לדולר ואז להחזיר דולרים לשקלים, אני מקבל עוד 3% תוספת. פיחות, כל דולר שווה יותר שקלים. כשאתה משקיע בדולרים, אתה מקבל מלבד הריבית גם 3% תוספת. זה יהיה ועוד 3%. מה יוצא לי? יוצא לי שרו שווה 2%. זו פרמת הסיכון. אתם רואים שבישראל אני מקבל יותר, אבל אם נגיד הייתי מקבל בישראל 9%, הייתי מקבל יותר מאשר בארצות הברית, נכון? באחוזים. אבל מה הייתי עושה בתור משקיע? הייתי מעדיף עדיין בארצות הברית. למה? כי הפער הזה, אם זה היה 9% למשל של אחוז, הוא לא מספק אותי, הוא לא נותן לי תשובה על הסיכון. כי אני רוצה עבור הסיכון לפחות
2% פער, לפחות. אז גם אם הריבית או התשואה בישראל יותר גבוהה, עדיין זה לא מספיק לך. אתה חייב שזה יהיה יותר גבוה מנקודה מסוימת, כדי לחסות על עודף הסיכון שיש בישראל, על הפרמיית סיכון. אז אנחנו יודעים שהפרמיה היא 2%. מה היה קורה אם הייתי אומר שעל רווחים בישראל יש מס של 25% ועל הרווחים בארצות הברית יש מס של 40%? מה קורה במקרה הזה? מה, אני צריך לחשב איפה עדיף לי? לא, הפרמיה היא פרמיה. פרמיה היא קבועה, 2%. זה הפער שאני תמיד רוצה ביניהם. איפה כדאי להשקיע אבל? נו? צריך לבדוק, נכון? אני צריך לבדוק את זה. צריך לחשב איפה כדאי להשקיע. בואו נראה מה יש לי. יש לי ככה. אם אני רוצה שיהיה לי כדאי בישראל, כן? אם אני רוצה שיהיה עדיף בישראל, מה אני רוצה שיקרה? אני רוצה שהתשואה נטו בישראל, נכון? כולל פרמיית הסיכון, תהיה גדולה מהתשואה נטו לארצות הברית. אז ככה, R, שזה בעצם הנעלם שלי, כי אני רוצה למצוא את התשואה המינימלית בישראל שתיתן לי עדיפות על ארצות הברית. במקרה הזה אני אכפיל אותה ב-1 מינוס 0.25, נכון? כי אני מסתכל על התשואה נטו אחרי המס. במקרה הזה יש מס מפלה, בעצם אני כאילו המסים בארץ יותר נמוכים מהמסים על השקעות בחו"ל. אני רוצה שזה יהיה גדול, כדי שאני אעדיף את זה, על מה? בואו נראה, R כוכבית אני יודע אותו, נכון? 5%, 1 מינוס 0.4, נכון? כי שם אני משלם מס יותר גבוה. ועוד 2%, שזה, מה זה ה2%? זה הרו, זאת פרמיית הסיכון, נכון? עליה אין מיסוי, זה פרמיית, זה פער. ועוד 3% שינוי צפוי בשער החליפין. עליו אני גם לא שם מיסוי, למרות שיש מקרים שאני אגיד, גם על השינוי בשער החליפין יש מס. במקרה הזה זה בלי מס על שינוי בשער החליפין. ואז מה שיוצא לי הוא ש-R גדול מ-10.67. במקרה הזה שיש מיסים, כדי שאני אעדיף את ישראל, אני רוצה ריבית או תשואה של לפחות 10.67, לפחות. עכשיו אתם רואים שבמקרה הזה זה אפילו גדל ממה שהיה קודם. קודם זה היה 10%. למה זה גדל? למרות שהמס פה יותר נמוך מהמס פה. למה זה גדל? כי על שני אלה אין בעצם מס. כן? בטח על הפרמיה וגם על שער החליפין. בעצם כאילו אתה יכול להגיד שהמס הממוצע פה הוא יותר קטן מהמס פה. כי פה המס הוא על הכל. זאת אומרת שאני צריך להתחשב גם בנושא המס, כי אני מסתכל על התשואות נטו, וכמובן גם בשער החליפין ובפרמיית סיכון. מה היה קורה אם הייתי עושה במקום את המס הזה, מס אחיד בשני המקומות, ואומר שגם כאן המס הוא 35% וגם כאן 35%? אז מה אני צריך לעשות? אני שם פה 0.35, נכון? 0.30. מה לדעתכם יקרה אינטואיטיבית? מה יקרה? זה יעלה עוד יותר ממקודם, נכון? כי מקודם המס המפלה קצת עזר לי, עכשיו הוא אפילו לא מס מפלה. ופה יצא לי ש-R גדול מ-12.7. אתם רואים שפה כבר אני צריך עוד יותר בשביל שיהיה לי כדאי בישראל.
שאלות. עכשיו אני רוצה לראות או להראות איזושהי תיאוריה שמדברת על פרמיית הסיכון. בעצם מתארת את פרמיית הסיכון ומה קורה לה או מה קורה בשיווי משקל כשדברים משתנים שמשפיעים על הסיכונים. אנחנו בעצם נתאר את העולם שלנו בצורה כזו. בציר ה-Y זו פרמיית הסיכון. בציר ה-X A זה כמות הנכסים. אני ארשום פה פרמיית סיכון ופה כמות הנכסים. כמות הנכסים. אני רוצה לעשות פשוט משוואות או גרפים של ביקוש והיצע. לא יודע. רגיל, אבל זה לא ביקוש והיצע ל... עגבניות, כן? למה? למה? כי ציר ה-Y זה לא מחיר, כמו שאנחנו מכירים במבנה הקלאסי של ביקוש והיצע. ציר ה-Y זה פרמיית סיכון, זה משהו אחר. בואו נראה איך יראו הגרפים, איך יראו הגרפים של ההיצע והביקוש. היצע יהיה קשיח. נכון? קשיח. למה? כי כמות הנכסים היא קבועה. נכון? אלא אם אני מוסיף נכסים או מוריד נכסים. פרמיית הסיכון לא תשפיע על כמות הנכסים, נכון? יש כמות נכסים שהונפקו, מניות, אג"חים, זה מה שיש. אם ינפיקו יותר, העקומת הזוז ימינה, אם יהיה פחות, העקומת הזוז שמאלה. אבל על העקומה, זה שפרמיית הסיכון משתנה, אין השפעה על כמות הנכסים. איך ייראה ביקוש לנכסים ביחס לפרמיית הסיכון? איך הוא ייראה? אבל אין פה, פה אין מסוכנים יותר, פה יש פרמיית סיכון. ככל שפרמיית הסיכון יותר גדולה, מה יקרה לביקוש? יעלה או ירד? יעלה. למה יעלה? למה יעלה? תחשבו על זה, לא, אני לא אמרתי ככל שהסיכון יעלה, מה יקרה לביקוש, אלא ככל שפרמיית הסיכון תעלה, מה יקרה לביקוש. זה שני דברים שונים, הסיכון ופרמיית הסיכון. למה? כי מה? יותר פיצוי כביכול. יופי. אתה מקבל יותר פיצוי. פרמיית הסיכון היא הפיצוי על הסיכון. פרמיית הסיכון היא הפיצוי על הסיכון. היא לא הסיכון עצמו. נכון? עכשיו תחשבו שאתה נמצא באותה רמת סיכון ופרמיית הסיכון עולה. מה זה אומר? שעל אותה רמת סיכון משלמים לך יותר פיצוי. אז אתה אומר, אני אלך וקנה יותר נכסים. בסדר? פרמיית הסיכון היא הפיצוי על הסיכון. כל עוד הסיכון זהה והפרמיה עולה, המשמעות היא יותר פיצוי על אותו סיכון. אז ברור שאנשים ילכו ויקנו יותר מהנכסים. אתה מקבל יותר פיצוי על אותו דבר, למה שלא תקנה יותר? זאת אומרת שפונקציית הביקוש, בניגוד למה שאתם רגילים אולי מכלכלה, תיראה ככה. תיראה ככה, דווקא עולה. יותר פרמיה, יותר ביקוש. על העקומה עצמה, רמת הסיכון היא זהה. פרמיית הסיכון היא שונה. עוד פעם, על העקומה עצמה, רמת הסיכון היא זהה. פרמיית הסיכון היא זו שמשתנה. זאת אומרת, בעצם בנקודה הזו אני מקבל יותר פיצוי מאשר בנקודה הזו. אבל על אותה רמת סיכון. אם רמת הסיכון תשתנה, העקומה תזוז. תרד או תעלה, תלוי מה יקרה לסיכון. בסדר? אני חוזר על זה שוב, כי אנחנו צריכים להפריד בין סיכון לפרמיית סיכון. העקומה הזו היא עקומה שוות סיכון. בכל נקודה הסיכון הוא זהה. הפרמיה משתנה. ואם הסיכון ישתנה, העקומה תזוז. אז בואו נסתכל על שני מקרים. נגיד שמאיזושהי סיבה יש הערכה כי הסיכון עלה. בסדר? הסיכון עלה.
היינו פה בנקודת השיווי משקל, נכון? אני יכול לקרוא לזה A0, וזה רו 0, נקודת שיווי משקל ראשונה. עכשיו הסיכון עלה. מה יקרה במרחב הזה של העקומות? כשהסיכון עלה, לאן העקומה תזוז? היא תרד או תעלה? תרד? נו, תעלה או תרד? אה? למה היא תעלה? הסיכון עלה. רגע, עזוב את הפרמיה, זה כבר השיווי משקל, אתה מדבר על התוצאה. למה כשהסיכון יותר גבוה, העקומה בעצם עולה או זזה שמאלה? למה? ולא הפוך, לא יורדת או זזה ימינה. אם זה היה D0 וזה S0, זה נגיד D1. בסדר? זה כאשר הסיכון עלה. כי? אוקיי. מה שקורה הוא, אם אני מסתכל למשל על הנקודה הזאת, בסדר? אתם רואים שעבור הכמות המבוקשת הזו, כן? זו, סתם לקחתי נקודה. זו הפרמיה שאני רוצה בהתחלה, נכון? וזו הפרמיה שאני רוצה עכשיו. מה קורה עכשיו אחרי שהסיכון עלה? אני רוצה פרמיה יותר גבוהה, נכון? למה? כי הסיכון יותר גדול. ככל שהסיכון יותר גדול, על אותה כמות אתה דורש יותר פיצוי. בצד של הביקוש. זה לא אומר שזה יהיה שיווי משקל, אבל זה בצד של הביקוש. ולכן כשהסיכון עולה, העקומה זזה שמאלה, עולה. כשהסיכון יורד, העקומה זזה ימינה או יורדת. עכשיו, אם העקומה זזה שמאלה, מה קורה לשיווי משקל? אתם רואים? הכמות נשארת אותה כמות, כי לא עשיתי שינוי בכמות, נכון? בהיצעה, אותו היצעה. מה יקרה לפרמת הסיכון? מה יקרה לה? בשיווי משקל החדש, מה קורה לפרמת הסיכון? היא עולה, היא יותר גבוהה, היא מתאימה את עצמה למצב החדש, לסיכון החדש. הפרמה מתאימה את עצמה לסיכון החדש, פשוט מאוד. זו דוגמה אחת למה שקורה בעקומות ואיך אפשר בעזרתן להבין מה קורה בשווקים. בואו נעשה עוד דוגמה. רגע, רגע. היא צריכה להתאים את עצמה למצב החדש, כן, בהחלט. בהחלט. למה שאני אשקיע במקום ש... אני לא מקבל את הפיצוי על הסיכון החדש. עכשיו, התהליך הוא מאוד פשוט. אם הסיכון עולה, מה אמור לקרות למחיר הנכסים? לרדת, למה לעלות? נכון? אני מחזיק נכס. רגע, אני מחזיק נכס, נכון? יופי. עכשיו, אני מקבל עליו איזושהי תשואה, וזה פיצוי על הסיכון. פתאום אומרים לי, אתה מקבל אותה תשואה, אבל הסיכון יותר גבוה. אז אני רוצה למכור את זה. למה שאני אחזיק את זה? נכון? מה קורה למחיר? הוא יורד. מה קורה שהמחיר יורד? תשואה עולה. נכון? קחו איגרות חוב, הכי פשוט. כן. סיכון עולה, כולם רוצים למכור, המחיר שלהם יורד, התשואה עליהם עולה. תשואה עולה, פרמיה עולה. הכי פשוט. בואו נראה מקרה נוסף, טיפה יותר מורכב. יותר מורכב. עוד פעם, יש לי עקומה של S. עכשיו, מה שקורה הוא שהמדינה לא מצליחה לגבות, נגיד, מספיק מיסים. בסדר? ולכן היא מנפיקה עוד אגרות חוב, בשביל לממן את ההוצאות שלה. היא מנפיקה עוד אגרות חוב. מה יקרה לדעתכם עכשיו במרחב הזה של העקומות? מה? אוקיי, אז קודם כל, השלב הראשון, יש פה שני שלבים בשאלה הזו.
שלב הראשון, S זז. אני עובר ל-S1 ושיווי משקל חדש. נכון? דבר ראשון, כי הגדלתי את כמות הנכסים. זה קשיח, זזתי ימינה. בעצם התזוזה הראשונה היא לכאן. בזה זה נגמר? מה עוד קורה? אז מה זה אומר? אז מה עכשיו? לא הפרמיה? הפרמיה זה תוצאה, הסיכון עלה. נכון? לא הפרמיה, הפרמיה זה תוצאה. אם הסיכון עלה, אז מה קורה? הפרמיה תעלה בסוף. אבל מה קרה לסיכון? אז מה קורה לעקומה? זזה. זאת אומרת, יש לי פה גם תזוזה של הביקוש. מצד אחד ההיצע גדל, נכון? שיותר נכסים, אבל זה גרם למדינה להגדיל את החוב שלה, ומן הסתם כשהחוב גדל, הסיכון גדל. הסיכון גדל, מה אמרנו שקורה לביקוש? זה השמאלה. נכון? זה השמאלה. אז הגעתי לנקודה, עכשיו, בואו נקרא לזה D1, עכשיו אני נמצא כאן, וזה כבר רו 2. זאת הפרמיה שמתאימה לסיכון החדש. כן. זה לא מגדיל את הפרמיה, זה מגדיל את הסיכון למעשה. כי המדינה יותר חייבת. אם אתה חייב לי יותר כסף, אתה יותר מסוכן. כמו לקוח בבנק לצורך העניין. המדינה אבל לא יכולה להנפיק נדלן, יכולה להנפיק רק אגרות חוב. אבל אז היא לא צריכה להנפיק חוב. לא צריכה להנפיק נכסים, יש לה איך לממן את, את ההוצאות שלה. במקרה הזה אין לה יותר, היא חייבת חוב, חייבת להנפיק. דוגמה אחרונה. כן. הן לא מסוכנות, אבל זה שהמדינה מנפיקה יותר ויותר, זה מגדיל את הסיכון שלה. אמא. למה? זה גם מה שאמרו פעם על ממשלת יוון, על ספרד, ובשנות ה-90 אמרו את זה על המזרח ועל רוסיה. גם אמרו, יש, אין בעיה, זה אגח ממשלתי, אפשר להחזיר. הנה, אין דבר כזה. זה לא משנה, גם מדינה שהיא מאוד בטוחה, ככל שהחוב שלה גדל, הסיכון שלה גדל. אתה יודע, זה מאוד טבעי, שיש לך יותר חובות, אתה יותר מסוכן. ככל שיש לך יותר חובות, יש יותר סיכוי שלא תחזיר אותה. זה ככה זה עובד. זה גם השיקול של המדינה לגבי האם היא מגדילה את החוב או לא, כי מצד אחד היא מגדילה את החוב, כי צריכה כסף, אבל מצד שני זה עלול להגדיל גם את הריבית שדורשים ממנה. גם לקוח של בנק, ככל שיש לו יותר הלוואות, ידרשו ממנו להלוואות הנוספות יותר ריבית. רוצים יותר פיצוי על הסיכון. עוד דוגמה, אחרונה להיום בתחום הזה, אנחנו עושים עוד הרבה דברים. אמריקאי רוצה להשקיע את כספו. יש לה שתי אפשרויות, להשקיע בישראל ולקבל 7%. להשקיע במדינה שאני קורא לה מדינה W ולקבל 5%. שימו לב, הוא לא משקיע בארצות הברית במקרה הזה. זאת אומרת, זה או ב-W או בישראל. בישראל המס שמשולם הוא 20%. וב-W הוא 30%. עכשיו אני סתם קורא לזה T ו-T כוכבית, ולזה אני אקרא R ו-R כוכבית. בסדר? כי אני צריך לעשות איזושהי השוואה. זה לא משנה, כי הרי זה אמריקאי. זה לא מקומי שלו וזה לא מקומי שלו. אבל אחד מהם חייב להיות המקומי ואחד כאילו החול. עכשיו ברור לכם שמה שאני אעשה עכשיו, זה לא משנה אם הוא אמריקאי או סיני או ישראלי, או תושב של W, התוצאה תמיד תהיה
אותה תוצאה. ההחלטה תמיד תהיה אותה החלטה. זה לא רלוונטי בכלל מי זה שמשקיע. אין הבדל בין משקיע אמריקאי שבוחר להשקיע בישראל כי כדאי לפי התשואות להשקיע בישראל, לבין ישראלי שבוחר להשקיע בישראל, גם שהוא עשה את אותה השוואה, הגיע למסקנה, אותה מסקנה שכדאי בישראל. זה לא משנה מאיפה מגיע אותו משקיע. מה אני עוד יודע? למה שזה ישנה? לצורך העניין, אם אני ישראלי או אמריקאי. אמריקאי בדק והחליט שבישראל עדיף להשקיע. הוא עשה, מה הוא עשה? הוא עשה כאילו השוואה של תשואה שקלית נגיד, בארצות הברית או שקלית בישראל. או שהוא עשה דולרית בארצות הברית ודולרית בישראל. שאני ישראלי, אני גם עושה השוואה של שקלי מול שקלי או דולרי מול דולרי. אני אגיע לאותה מסקנה, זה לא משנה. אבל מה זה משנה? הפיחות שלי זה אותו דבר כמו הפיחות שלו. כשאני משקיע בישראל, יש לי פיחות של שקל דולר, זה גם אותו פיחות שקל דולר שיש לו. זה לא משנה. זאת אומרת, זה שזה ישראלי, צרפתי, אמריקאי, יפני, זה בכלל לא משנה מי המשקיע. תמיד אני עושה השוואה בין שתי המדינות. זה לא ספציפית המשקיע הוא זה שחשוב. לכן גם פה, זה שהוא אמריקאי, והוא לא משקיע בארצות הברית, או בישראל או ב-W, שתי מדינות זרות, זה לא משנה. הייתי יכול להגיד שהוא גם תושב של W, הייתי מגיע בסוף לאותה מסקנה. אבל זה בסדר, אני צריך להסתכל עכשיו ולראות את הדולר מול המטבע הזה והדולר מול המטבע הזה. מה שחשוב הוא שאני אעשה תמיד את ההשוואה באותו מטבע, שאני אתרגם את שתי התשואות לאותו מטבע. לאיזה מטבע אני מתרגם, זה לא משנה. זה לא משנה. העיקר שההשוואה תהיה באותו מטבע. זה מה שחשוב. עכשיו בואו נראה מה אני עושה, מה אני עוד יודע במקרה הזה. אני יודע ככה, צפוי פיחות של השקל מול הדולר של 3%. 3%. וצפוי איסוף של הדולר מול מטבע W, לא יודע איך קוראים למטבע של W, כי W זה מדינה שאני לא יודע מי, של 1%. בסדר? יש לי את הפיחותים ואיסופים, יש לי את המיסים, את התשואות. אני עוד יודע שפרמיית הסיכון של ישראל מול W, זאת אומרת ישראל יותר מסוכנת מ-W, פרמיית הסיכון של ישראל מול W היא 3%. שם את זה כרו. עוד פעם אני חוזר על המשפט. פרמיית הסיכון של ישראל מול W היא 3%. המשמעות היא, ישראל יותר מסוכנת מ-W, וגודל הסיכון או הדלטה זה בדיוק 3%. זה מה שה... משקיעים רוצים כפיצוי על הפרש הסיכונים בין המדינות. ועכשיו השאלה היא איפה כדאי לי להשקיע. מה אני עושה? הרי תשימו לב, אין לי את הפיחות או האיסוף הצפוי בין השקל ל-W. נכון? אני כאילו בעצם אומר, יש לי פה מטבע שלישי, הדולר, שהוא יוכל להיות המתווך ביניהם. אז מה שאני אעשה כדי לפשט את הבעיה, פשוט אתרגם את שתי התשואות לתשואה דולרית. ואז אני אוכל להשוות. אני חוזר על זה עוד פעם. מה שאני אעשה עכשיו, אני אתרגם את התשואה בישראל ואת התשואה ב-W לתשואה דולרית. ואז זה יהיה בר השוואה מבחינתי. אז זה מה שאני אמרתי קודם. זה לא משנה. בסופו של דבר, תתרגם את התשואות לתשואה על אותו מטבע, ואז תעשה את ההשוואה. אז בואו נראה איך אני מתרגם את התשואות האלה. יש לי ככה. עכשיו אני רק רוצה להגיד עוד דבר קטן. המיסים במקרה הזה יהיו גם על השינוי הצפוי בשער החליפין. זאת אומרת, במקרה הזה אני ממוסה גם על הרווחים שיש לי משינויים בשער החליפין. או ממוסה או מקבל החזרי מס. תלוי מה קרה להם. בוא נתחיל עם ישראל. אני מזכיר, אני לוקח עכשיו את כל אחת מהמטבעות או כל אחת מהמדינות ומתרגם את התשואה לתשואה דולרית, ואז אני אשווה ביניהם.
אז בואו נראה מה קורה דולרית בכל מדינה. אז ככה, פה אני מקבל 7% תשואה כפול 1 מינוס 0.2, רק פה זה 20%, 1 מינוס 0.2, נכון? זה התשואה שלי נטו לאחר מס. תזכרו, אני רוצה להפוך את זה לתשואה דולרית, והשינוי הצפוי בשער החליפין הוא פיחות של השקל מול הדולר ב3%. אז מה אני אמור לעשות? להוסיף 3% או להוריד 3%? תחשבו עוד פעם, מה אני אמור לעשות? פיחות של השקל מול הדולר, זה בשקלים, אני רוצה להפוך את זה לדולרים. אז מה אני צריך לעשות? להוסיף 3 או להוריד? להוסיף 3 או להוריד? נו, למה להוריד? למה להוריד? אם אמרתי... כל דולר שווה יותר שקלים, או כל שקל שווה פחות דולרים. נכון? פחות דולרים. כשיש פיחות של השקל מול הדולר, זה אומר שכל דולר שווה יותר שקלים, אבל כל שקל שווה פחות דולרים. מה שקרה לי עכשיו, אם אני אמריקאי, לקחתי את הדולרים שלי, נכון? הפכתי אותם לשקלים. באתי לישראל, השקעתי בשקלים, קיבלתי תשואה שקלית. עכשיו, של 7% מנוכה מס. עכשיו אני רוצה לחזור לארצות הברית, אני צריך להפוך את זה חזרה לדולרים. מה קורה עכשיו? לא פלוס. אני מפסיד, נכון? כל שקל שווה ב3% פחות דולרים. אז לכן אני צריך להוריד את זה. אני מפסיד בעצם. שימו לב, אני מכפיל גם את זה ב-1 מינוס 0.2, כי אמרתי שגם על זה יש מס. זה נותן לי 3.2. בסדר, אני עוד פעם, חשוב מאוד שנבין למה אני עושה מינוס ולא פלוס. אני אמריקאי, לקחתי את הדולרים שלי, הפכתי לשקלים, קיבלתי תשואה על השקל והחזרתי את השקלים לדולרים. אני מקבל פחות דולרים על השקלים שקיבלתי. מה קורה במדינה W? 5%, 1 מינוס 0.3. מה אמרו בשאלה? אמרו בשאלה שצפוי איסוף של הדולר מול מטבע W באחוז. אז להוסיף אחוז או להוריד אחוז? להוריד, זה בעצם כמו הראשון, נכון? כי איסוף של הדולר מול מטבע W באחוז, זה כמו פיחות של W של אחוז מול הדולר. הייתי יכול לכתוב את זה ככה, ואז זה היה יותר קל, אבל רציתי שני קצת להבין את האיסוף והפיחות. בסדר? תדעי איזה מטבע מול מטבע. אז גם פה אני מוריד אחוז. יוצא 2.8. איפה להשקיע? לא, תזהרו, איפה להשקיע? אז איפה להשקיע? ב-W או בישראל? ב-W. לא נתבלבל, זה שישראל יותר גבוה, זה לא טוב לי, או לא מספיק טוב לי. 0.3, נכון. נו, אז מה? למה אני לא משקיע בישראל? למרות שהתשואה שם יותר גבוהה. כן, כי אמרו לי הרי שיש פרמיה. ישראל יותר מסוכנת ב3%. זאת אומרת, שאם אני רוצה בכלל להשקיע בישראל, אני צריך שהתשואה תהיה לפחות ב3% יותר ממה שהיא פה ב-W. לפחות. אחרת אני לא משקיע שם, אני לא מקבל פיצוי על הסיכון, לא שווה לי. עכשיו, אתם רואים שזה לא משנה מי הבן אדם, כן? מה זה משנה אם זה אמריקאי, אם זה הצרפתי? זה לא רלוונטי. ההחלטה תמיד תהיה בסופו של דבר אותה החלטה. פה בכלל תרגמתי את זה למטבע שלישי. לקחתי כאילו מטבע מתווך ביניהם. בסדר? ואז עשיתי את ההשוואה ביניהם. זה ממש לא משנה מי יהיה הבן אדם. שאלות. נכון. אז תרגמי גם את זה וגם את זה ליורו, עם אותו שינוי שער חליפין של דולר יורו, עדיין תקבלי את אותה החלטה, אותו דירוג יישמר. ואם זה יהיה ישראלי, תרגמי את זה ואת זה לשקלים עם אותו שער חליפין, הדירוג יישמר תמיד. זה לא משנה.
אוקיי, אז זה היה נושא אחד. עכשיו אנחנו מדברים על מה שנקרא שערי חליפין צולבים. שערי חליפין צולבים. ונתחיל עם מושג מאוד מאוד חשוב שנקרא ארביטראז'. מי רוצה להגדיר מה זה ארביטראז'? רווח ללא סיכון, אתה אומר. אז אם אני השקעתי אתמול בפקם בבנק, עשיתי ארביטראז'. אתה נותן דוגמה, אתה לא מסביר. לא דוגמה, תתן לי הסבר פשוט. תנסה, תנסה. לא בטוח ששם זה מוגדר נכון. מה זה ארביטראז'? רווח היום ללא סיכון, זה שים היום בפקם יומי, קבל רווח ללא סיכון, נורא נמוך כנראה. זה לא ארביטראז', כן? אתה נותן דוגמה. דוגמאות, דוגמאות, זה לא הגדרה. הגדרה, אני רוצה להסביר עכשיו לאמא שלי מה זה ארביטראז', במילים פשוטות. דוגמה. זה דוגמה מה שאתה נותן, זה לא הסבר. נו, ארביטראז'. יש ויקיפדיה? ניצול פער מחירים. אה? לא, זה לא ארביטראז'. ארביטראז' זה רווח ללא השקעה וללא סיכון. רווח ללא השקעה וללא סיכון. ללא סיכון זה אחד, אבל זה ללא השקעה. מה התשואה שלי בארביטראז'? לא תלוי. אין סוף. לא 100%, אין סוף. אין. לא. אין סוף. למה אין סוף? לא השקעתי כלום, השקעתי אפס. אז גם אני אקבל שקל על השקעה של אפס, תשואה שלי תהיה אינסופית. זה ארביטראז'. עכשיו, איך אני יכול לעשות השקעה אפס ולקבל עדיין רווח? אה? הלוואה, מינוף. מינוף. אני בעצם רוצה שהתשואה שאני אקבל על הנכסים שאני משקיע בהם תהיה יותר גדולה מהריבית שאני משלם על המינוף שלי. ושבשני המקרים לא יש סיכון. אז אם תיאורטית, למשל, הייתי יכול לקחת הלוואה ולשלם 5% ריבית, והייתי משקיע בחיסכון ומקבל 7% ריבית, הייתי עושה ארביטראז', נכון? אה? לא, זה לא השקעה, כי זה לא כסף שלי. זה לא כסף שלי. ברגע שאתה משמש בשקל שלך, זה כבר לא ארביטראז'. אין לי בעיה. לא. לא, את המימון אני משלם מהרווחים של הנכס שהשקעתי בו, לא עם כסף שלי. אין, לא נוגע בכיס שלי, לא מוציא שקל מהכיס שלי. לקחתי ממך הלוואה, השקעתי, הרווחתי, מחזיר לך את ההלוואה פלוס הריבית, נשאר לי עוד כסף בצד. אתה כאילו הבאת את הכסף, אני לא נגעתי, לא עשיתי שום דבר. זה ארביטראז', תזכרו את המושג הזה, מושג חשוב. לאורך כל הקורס הזה אנחנו נשתמש בארביטראז'. ארביטראז' זה גם בסיס לשיווי משקל, כי בעולם קלאסי, בשוק יעיל, לא יכול להיות ארביטראז', נכון? לא יכול להיות מצבים כאלה שמישהו עושה רווח ללא השקעה וללא סיכון. כי אז מה יקרה? כולם ירוצו ויעשו את זה, מיד המחירים או הריביות יתעדכנו בהתאם, והארביטראז' ייעלם. לא יכול להחזיק לאורך זמן, לא בשיווי משקל. וכל הבסיס בעצם למודלים שנלמד, הוא זה שלא מתקיים ארביטראז', שיש שיווי משקל. בואו נתחיל עם הדוגמה של שערי חליפין צולבים, ונבין איך אני עושה ארביטראז'. כן? נתחיל עם דוגמה פשוטה שאומרת ככה. יש לי שלוש מדינות, A, בכוונה אני עושה את זה קצת קיצונית, הדוגמה. A, B ו-C. במדינה הזו יש שער חליפין של 120 ין לדולר. במדינה הזו 1.3 דולר לבריטיש פאונד. בריטיש פאונד, לירה סטרלין. בסדר? ובמדינה הזו 2.5 לירות, לירות מצריות, לבריטיש פאונד.
בסדר? איפה? פה? BP, British Pound. $1.3 לבריטיש פאונד. 2.5 לירות לבריטיש פאונד ו-120 ין לדולר. ואני רוצה לדעת קודם כל מה צריך להיות שער חליפין בין הין ללירה בשיווי משקל. עוד פעם אני חוזר על זה. מה צריך להיות שער חליפין בין הין ללירה בשיווי משקל? אחרי זה נראה מה קורה אם זה לא ככה ואיך אני עושה ארביטראז'. אז השלב הראשון הוא מאוד טכני, מאוד פשוט. מאוד טכני, מאוד פשוט. אני קודם כל מתרגם כל אחד מהנתונים האלה למשוואה מתמטית. למשל, ין חלקי דולר שווה 120. Y מסמן את ה-Yen והסימן של הדולר מסמן את הדולר. פה אני יודע שדולר חלקי British Pound שווה 1.3. ופה N חלקי BP שווה 2.5. פה? לא, למה זה הפוך? זה משוואה מתמטית. בוא אני אסביר. נגיד שיש לך $20. כמה ינים יש לך? 2400, יופי. ין שווה ל-120 כפול דולר, נכון? משוואה מתמטית. שים פה $20, 20 כפול 120, תקבל כמה ינים יש לך. נכון? זה לא הפוך. ככה זה צריך להיות. זה הקשר בין ה-ין לבין הדולר. לכן, ין חלקי דולר שווה 120. אוקיי, מה אני רוצה לדעת בשיווי משקל? איזה יחס? בין מה למה? מה ביקשתי? לא, ין ללירה ביקשתי, נכון? ין ללירה. נכון, זה מה שאני רוצה. זה שיווי משקל. שיווי משקל מניח שאין ארביטראז'. שיווי משקל מניח שאין ארביטראז'. בסדר? עכשיו אני אראה לכם שיטה מאוד טכנית, מאוד פשוטה. יש לך פה שלוש משוואות. אתה צריך מתוך המשוואות האלה לחלץ את היחס. אתה רוצה שיהיה לך Y במונה ו-L במכנה. אני מסתכל על מה שיש לי פה. יש לי ככה, יש לי ין לדולר, נכון? אז כבר יש לי ין במונה, עשיתי חצי דרך. אבל נשאר לי דולר במחנה, זה לא טוב, אני צריך להתפטר ממנו. מה שאני אעשה זה יכפיל בדולר חלקי BP. אז הנה התפטרתי מהדולר. מה נשאר לי במחנה? BP, נכון? הבריטיש פאונד. צריך להתפטר ממנו. איך אני אתפטר ממנו? אני אכפיל אותו ב-BP חלקי L. הרי אם יש לי L חלקי BP, אז BP חלקי L זה ההופכי פשוט, נכון? זה יהיה 1 חלקי 2.5. אז התפטרתי גם מה-BP, מה נשאר לי? ין ל-L, נכון? ין ללירה. טכני מאוד. צחק עם כל היחסים האלה, עד שישאר לך מה שאתה רוצה במונה ומה שאתה רוצה במכנה. אז אם זה המשחק שאני עושה פה, מה שאני עכשיו צריך לעשות, זה פשוט להציב את המספרים. ין לדולר זה 120, דולר ל-BP זה 1.3, ו-BP חלקי L זה כמה? 1 חלקי 2.5. ההופכי פשוט. זה נותן לי 62.4. זה לא שווה. אני מראש, אני רוצה להגיע לזה, נכון? ל-N חלקי L. אז אני משחק עם כל המשוואות האלה, עד שבאמת נשאר לי N. עכשיו, זה שווה, כי בשיווי משקל זה שווה. כי השער חליפין בין ה-N ללירה, חייב להיות שווה להכפלות האלה. חייב להיות. אחרת יהיה ארביטראז', תכף נראה מה קורה שיש ארביטראז'.
אז קודם כל אתם רואים בשיטה מאוד טכנית ופשוטה, אני מוצא את שער החליפין שצריך להיות, אני חוזר על זה, זה מה שצריך להיות בשיווי משקל. זה לא אומר שזה מה שיש בפועל, אבל זה מה שצריך להיות. עכשיו, בואו ניקח מדינה D, בצד פה, מדינה D, בסדר? ונגיד שבמדינה D יש החלפה בין לירה לין, בסדר? רק מה? במדינה D שער החליפין בין הין ללירה הוא 65. עכשיו תראו מה קורה פה. זה מה שאמור להיות שער חליפין, תיאורטית. תיאורטית, כדי שיהיה שיווי משקל, שלא יהיה ארביטראז'. זה מה שקורה בפועל. בסדר? אז קודם כל אני רואה שמה שקורה בפועל הוא שאין שיווי משקל, נכון? יש פה מצב כנראה לארביטראז'. עכשיו, לא סתם, אני גם יכול להבין מה כדאי לי לעשות. כי מה קורה בעצם? אני טוען שבמדינה D המחיר של לירה מצרית הוא גבוה מדי. נכון? כולם איתי? עוד פעם. אני טוען שבמדינה D כמה לירה מצרית צריכה לעלות? 62.4, נכון? כמה היא עולה במדינה D? 65. מה זה אומר? שיקרה מדי, יקרה מדי במדינה D. נכון? יקרה מדי. מה זה אומר? שכדאי לי להגיע למדינה D עם לירה מצרית ביד. כדאי לי להגיע למדינה D עם לירה מצרית ביד, כי זה אומר שאני אמכור אותה במחיר יותר גבוה ממה שאמורה להימכר שם. כדי להגיע עם לירה מצרית, אני צריך לעשות את כל הפעולות האלה. בעצם, מי ין, כן? לעבור את כל המסלול ולהגיע ללירה מצרית. הרי דרך כל המסלול הזה, כן? לירה אחת תעלה 62.4 ין, נכון? הרי זה החישוב שעשינו. דרך כל המסלול של המטבעות האחרים, נכון? לירה מצרית תעלה לי 62.4 ין. בעצם יש פה שני מסלולים. אחד זה מסלול ישיר, אתה מחליף לירה מצרית לין, ואחד זה מסלול לא ישיר, עקיף, דרך המתווכים, נכון? דרך המטבעות האחרים. מה שאני אעשה, אני בעצם אקנה כאילו לירה מצרית ב-62.4 ין, ואמכור אותה ב-65. ואיך אני עושה את זה? שלב הראשון אני צריך 62.4 ין, נכון? מאיפה אני אביא אותם? מאיפה? הלוואה, קודם כל הלוואה. לא כסף שלי, לא כסף שלי, לא משקיע, לי אין כסף. אני משקיע כסף של מישהו אחר, זאת החוכמה. אז אני לוקח הלוואה של 62.4 ין. בסדר? אני רוצה להפוך את זה ללירה אחת. איך אני הופך את זה ללירה אחת? אה? איך אני הופך ללירה אחת? לא, אני לא יכול. אני צריך להתחיל לעבור בדיוק את המסלול הזה, נכון? בדיוק את המסלול הזה. זה המסלול היחידי שייתן לי בדיוק לירה אחת בסוף. מה השלב הראשון? דולר, נכון? תהפוך לדולר. כמה דולר? 62.4 ינים. כמה זה בדולרים? נו? מה לעשות? מה לעשות? יופי, 62.4 חלקי 120, נכון? 0.52 דולר. תסתכלו, אני הולך במסלול. הולך במסלול. כמה זה בבריטיש פאונד עכשיו? נכון, אני צריך להפוך לבריטיש פאונד. כולם רואים שזה השלב הבא? נו, כמה? מה לעשות? מה לעשות, תגידו לי? 0.52, כן? כפול 1.3 או חלקי 1.3? חלקי 1.3. 0.4 בריטיש פאונד. בסדר? תתאמנו על זה קצת. אפשר לחלק, להכפיל. בסדר? מה?
מה עכשיו? מה השלב הבא? תסתכלו במסלול. מה השלב הבא? לירות. מעביר ללירות, נכון? חלק ב-2.5 או מכפיל ב-2.5? מכפיל ב-2.5. כמה יצא לי? 1 לירה. זה מה שרציתי, נכון? אני ב-62.4 ין קניתי לירה אחת. עכשיו, אני אמרתי שלקחתי הלוואה. בואו בשביל הצדק, נגיד שיש אחוז... הנה, נתתי לך אחוז, ריבית על זה שנייה, הלוואה של שנייה אחוז. אתה יודע מה זה ברמה שנתית? חבל לך על הזמן. רגע. בסדר, הוספתי, אמרתי, למען הצדק. מה אני עושה עכשיו עם הלירה? אני הולך לכאן, הולך לכאן, נכון? במדינה D, מוכר את הלירה, מה אני מקבל? 65 ין. מה אני עושה עכשיו? לוקח את ה-65 ין, חוזר לכאן, נכון? עכשיו זה במחברת, זה בעמוד קודם, צריך לעשות את החצים. 65 ין, כמה אני צריך להחזיר? תוסיף אחוז ה-62.4, זה בערך 63, בסדר? לא נתמקח על הסנטים שם. מוריד 63 ין. בסדר, אמרתי, זה 62.4 פלוס הריבית נגיד. מה נשאר לי? 2 ין ביד. כמה השקעתי? כמה השקעתי? כלום, לא השקעתי, לא כסף שלי. איזה תשואה עשיתי? אין סוף, תשואה אינסופית. לא השקעתי כלום, הבאתי כסף מהבנק, השקעתי, החזרתי, נשאר לי כסף ביד, ארביטראז', מכונת כסף. זה ממש מכונת כסף. אה? רגע, א', הוספתי פה אחוז דמי זה. מה אני לא, אני אחרי זה נראה מה קורה אם אני מוסיף כל מיני עלויות. אבל בגדול, בגדול, יש לי ככה, יש לי את העלות של ההלוואה מן הסתם. אבל במקרה הזה כן הוספתי אותה. יש לי שערי מחירה וקנייה שהם לא זהים. בסדר? צריך לשים לב. ויש לי את כל העלויות האחרות. בסדר? שיש לי עמלות וכל מיני דברים כאלה. אז כמובן שאני יכול להגיע לתוצאה כזו, אבל בסוף העלויות שלי, אם הן יהיו גבוהות משני ין, אז זה כבר זה לא שווה, אז הארביטראז' כבר לא יהיה. זאת אומרת שיש בשוק גם חסמים לזה. החסמים זה העמלות, השערי מכירה וקנייה, זה לא כזה טריוויאלי. זאת אומרת, אני אראה לכם מה קורה כשיש איזושהי ריבית, איך זה משפיע על נקודת שיווי משקל. עכשיו, מה היה קורה אם הייתי אומר לכם שבמדינה D, שער החליפין הוא לא 65, הוא נגיד 60. מה הייתם עושים? הכל הפוך, נכון? הכל הפוך. כי אם הוא היה 60, המסקנה היא שדווקא פה, דווקא פה הלירה היא זולה מדי, נכון? ודווקא דרך ההצלבות היא יקרה מדי. אז הייתי עושה את הכל, אבל להפך, מתחיל מהצד השני. בואו נעשה עוד דוגמה. דוגמה אומרת ככה, יש לי שערי חליפין 40, 5.4 שקלים ליורו, 125 ין לדולר, 1.21 בריטיש פאונד ליורו. ו-130 ין לבריטיש פאונד. בסדר?
בסדר, אלה שערי חליפין, אפשר להגיד שכולם באותו מקום, במדינות שונות, זה לא משנה ממש. מה אני רוצה לדעת? אני רוצה לדעת בשיווי משקל מה שער חליפין בין השקל לדולר. בשיווי משקל מה שער חליפין בין השקל לדולר. אחרי שנמצא את זה, נעשה, נראה אם שער חליפין הוא אחר, איך אני עושה ארביטראז'. אני רק אחזור שוב, 5.4 שקלים ליורו, 125 ין לדולר, 1.21 בריטיש פאונד ליורו, ו-130 ין לבריטיש פאונד. ואני שואל, מהו שער חליפין בשיווי משקל בין השקל לדולר? ואתם עכשיו תמצאו את זה. בבקשה, כל אחד לעצמו, למצוא את שער חליפין בשיווי משקל, שקל דולר, אני מזכיר, שלב ראשון כותב כל אחד מהנתונים כמשוואה מתמטית, שלב שני עושה את ההצלבות ומגיע למספר. שח ליורו 5.4, ין לדולר 125, בריטיש פאונד ליורו 1.21, ין לבריטיש פאונד 130. זה מה שאני יודע מהנתונים. מה ביקשו ממני? ביקשו ממני שקל לדולר. אז אני מתחיל להצליב. שקל ליורו, אז הנה כבר יש לי שקל במונה. יורו לבריטיש פאונד, אני מתפטר מהיורו, נשאר עם בריטיש פאונד, ואני בא, זה ההופכי שלו פשוט, ואז יש לי בריטיש פאונד ליין, התפטרתי מהבריטיש פאונד, נשארתי עם היין, ואז האחרון, ין לדולר, התפטרתי מהין ונשארתי עם מה שאני רוצה. לא. בואו נראה מה אני עושה, נראה לי שהחלפת אחד מהם. שקל ליורו, 5.4. יורו לבריטיש פאונד? 1/1.21, נכון? בריטיש פאונד ליין, 1/130. ין לדולר, 125. שיווי משקל אמור לתת לי 4.29. למה? בוא נרשום את זה אחרת ואז תראה. שקל שווה 5.4 ליורו, נכון? אם יש לך 20 יורו, כמה שקלים יש לך? לא הפוך, לא הפוך. אם יש לך 20 יורו, כמה שקלים זה נותן לך? בערך 20 כפול 5.4, נכון? שקל שווה 5.4 כפול מספר היורוים שיש לך. אני יכול להגיד שאם יש לך שקל אחד, לא יהיה לך 5.4 יורו. נכון, באמת לא יהיה לך. יהיה לך 1/5.4 יורו. נכון? תעלה את היורו חזרה לפה. שקל אחד, 1/5.4. אז זה היה שיווי משקל, זה היה שיווי משקל. בואו נגיד שיש איזשהו מקום, בסדר? יש איזשהו מקום, ששער החליפין בין השקל ליורו הוא 4.4. בסדר? יש איזושהי מדינה, איזשהו שוק, ששער החליפין בין השקל ליורו הוא 4.4. מה כדאי לי לעשות? להגיע לשם עם יורו, נכון? למה? למה? כי היורו פה יקר, נכון? הוא יותר יקר ממה שהוא צריך להיות. הוא צריך להיות שווה רק 4.29. הוא שווה 4.40. סליחה, דולר. דולר. נכון? הוא צריך להיות 4.29 והוא 4.4. אז אני מתחיל את התהליך כמו שעשיתי קודם. מה יהיה התהליך? מה יהיה התהליך? ממה אני מתחיל? קודם כל לוקח הלוואה. נכון? איזה הלוואה? 4.29 שקלים. נכון? ומתחיל לרוץ כל המסלול הזה,
נכון? עד שאני מגיע לדולר. אני אמור להגיע בסוף לדולר אחד. אז בואו נראה. דבר ראשון זה המרה ליורו, נכון? איך אני ממיר את זה ליורו? 5-4 מה? להכפיל או לחלק? חלק. 4.29 חלקי 5.4 נותן לי 0.794. 0.794 יורו. נכון? זה השלב הראשון. מה השלב הבא? למה אני מעביר את זה? בריטיש פאונד. איך? מה אני צריך לעשות? להכפיל ב? 1.21. 0.794 כפול 1.21. 0.961 בריטיש פאונד. אני כבר נמצא כאן. שלב הבא, מה אני עושה? מעביר ל-N. איך מעביר ל-N? ב-130, מכפיל ב-130. נותן לי 120, כן, 124.96 ין, שזה 125, כן? בואו נרשום ישר 125. ומה השלב האחרון? לדולר. 125 חלקי 125 שווה 1 דולר. עשיתי את כל המסלול, כמו הצלבות, והגעתי עם דולר. ברור שאני חייב להישאר עם דולר אחד בסוף, כי זה השער חליפין דרך הצלבות. מה אני עושה עכשיו? לוקח את הדולר לכאן, נכון? ממיר אותו, מקבל 4.4. כמה הלוואה לקחתי? 4.29. מוריד את ההלוואה שלקחתי, גם אם אני אוסיף אחוז זה לא יהיה נורא, ואני נשאר ביד עם 0.11. עשיתי ארביטראז', לא השקעתי כלום, לקחתי הלוואה, יצאתי עם רווח. כמובן שאין לי כאילו סיכון פה, כי הכל מיידי, כל ההחלפות. עכשיו ברור לכם שאם זה קיים וכולם עושים את זה, אז מה קורה? שערי החליפין מיד מתעדכנים, כי כולם רוצים להחליף את המטבעות, יש ביקושים. אז הכל מתעדכן מיד, והכל מתנקה. מגיע לשיווי משקל מאוד מאוד מהר, אם בכלל. בסדר, אם בכלל זה מגיע, זה אפילו לא שניות, זה אפילו פחות מזה. דוגמה אחרונה, דוגמה שגם הייתה בבחינה, יש לי ככה, 3.2 שקלים לדולר. X ינים לדולר, X זה נעלם. 125 ין לבריטיש פאונד. ו5 שקלים לבריטיש פאונד. אלה הנתונים. 3.2 שקלים לדולר, X ין לדולר, 125 ינים לבריטיש פאונד ו5 שקלים לבריטיש פאונד. שערי החליפין מאפשרים ליצור ארביטראז' שבו נדרש לקחת הלוואה בשקלים. שערי החליפין מאפשרים לעשות ארביטראז' שבו נדרש לקחת הלוואה בשקלים. עלות ההלוואה הוא אחוז מגובה ההלוואה. עלות ההלוואה, זאת אומרת אני משלם, מחזיר את ההלוואה פלוס אחוז. עלות ההלוואה היא אחוז מגובה ההלוואה. אני מחזיר, כאילו כמו ריבית כזו לצורך העניין. והשאלה היא, מה הטווח, או הטווחים של X עבורם ניתן לעשות ארביטראז'. ואני מזכיר, את ההלוואה אני יכול לקחת רק בשקלים. אז בואו נראה. נגיד שאני לוקח הלוואה
של 5 שקלים. למה 5? בואו נראה מה המשאר החליפין שיש לי פה. יש לי פה שח לבריטיש פאונד הוא 5, ין לבריטיש פאונד הוא 125, ין לדולר זה X, נכון זה הנעלם, ושח לדולר 3.2. זה הנתונים, אני לא... עכשיו, אני לוקח הלוואה בשקלים, ומה שלמדנו עד עכשיו, אני לוקח הלוואה, ואני רוצה בסוף להגיע חזרה, להיות עם שקלים ביד, נכון? דרך כל שערי החליפין. זה מה שאפשר לי להחזיר את ההלוואה, ואני מקווה שישאר לי יותר כסף. אז אם אני לוקח הלוואה בשקלים, 5 שקלים, זה אומר שאני צריך לעבור עכשיו את כל המסלול הזה של המטבעות, נכון? ובעצם לחזור בסוף לשקלים. בואו נחזור בסוף לשקלים. אז ככה, שלב הראשון, כדי שאני אגיע לשקלים בסוף, אני אהפוך את השקלים לבריטיש פאונד. בסדר? לבריטיש פאונד. כמה בריטיש פאונד זה נותן לי? 1, נכון? הנה מפה. 1 בריטיש פאונד. מה השלב הבא במסלול? אני אהפוך לין את הבריטיש פאונד, נכון? כמה ין? כמה ין יהיה לי? 125 ין. נכון? בגלל שער החליפין. מה השלב הבא? לדולר. כמה דולרים? 125 חלקי X. יופי. 125 חלקי X דולר. למה? כי כל דולר שווה Y שווה X ינים, נכון? בסדר? או בוא נגיד ככה, כל בריטיש פאונד שווה 125 ין. בסדר? אז אם יש לי 125 ין, אני רוצה לדעת כמה זה בדולרים, בעצם חייב לחלק את זה ב-X. מה הלאה? מה הדבר האחרון בעצם? אני רוצה להפוך את זה חזרה לשקלים, נכון? אז זה 125 חלקי X, שזה הדולרים, כפול 3.2. אבל התחלתי בשקלים, אני חוזר בסוף לשקלים. עכשיו, מה אני רוצה שזה יהיה? 5? יופי, אני רוצה שזה יהיה גדול מ-5 כפול 1.01. למה? למה? זה מה שאני צריך להחזיר, נכון? זה מה שאני צריך להחזיר. 5.05. אז אם מה שקיבלתי בסוף לא גדול מזה, אז אין ארביטראז'. אני רוצה את ה-X הזה שיביא אותי לזה שזה גדול מ-5.05. אז בצד הזה יוצא ש-X קטן מ-79.2. זהו, סיימתי? למה לא? לא, גמרנו, זה שער חליפין. אם שער חליפין בין ה-N לדולר יהיה קטן מ-79.2, אני עושה ארביטראז'. למה לא סיימתי? מה יש לי? אז מה אני צריך לעשות? לא, גם זה יכול להיות טווח. גדול מ-79.2, קטן מאין סוף. עלות הלוואה שמתי. נו, מה? סיימתי? סיימתי או לא? כן, זה חצי מהניקוד בשאלה על המבחן. למה לא סיימתי? מה עם הצד השני? מה עם הצד... לא, אם הוא גדול, אז אין. אבל מה עם הצד השני? מה עם הצד השני? הרי יכול להיות שני צדדים, נכון? כן? מי אמר שדווקא זה הכיוון של הארביטראז'? אולי אני אלך הפוך. הרי מקודם אמרתי... או הלכתי בכיוון אחד ואמרתי שאם שער החליפין היה גבוה מזה, הייתי הולך הפוך. אבל פה אני לא יודע לאיזה כיוון אני הולך מראש, כי יש את X, זה הנעלם. אז אולי אני דווקא אלך הפוך, אני אקח הלוואה של 3.2 שקלים.
ובמקום ללכת בכיוון הזה, אני אלך בכיוון ההפוך. ואז מה אני אעשה עם ההלוואה הזו? הפוך אותה לדולר. כמה דולרים יהיו לי? אחד. ומה אני אעשה עם הדולר? מה אני אעשה עם הדולר? הפוך אותו לין. כמה ינים יהיו לי? לא, עם הדולר. כמה ינים יהיו לי? X. נכון? X ין. ומה אני אעשה עם ה-X ין? נוריד, איך אני אמר לבריטיש פאונד? לא כפול. יש לי ינים. איך אני ממיר את זה לבריטיש פאונד? חלק ב-125. מה עכשיו? נו? מחזיר את זה להיות שקלים, נכון? נכון? כמה שקלים? X חלקי 125 כפול 5. מה אני רוצה שזה יהיה? גדול מ-3.2 כפול 1.01. נכון, הלוואה פלוס הריבית. X גדול, X גדול מ-80.8. קודם כל זה אומר שצריך לבדוק את שני הצדדים. לא רק צד אחד, אם יש לי נעלם, זה יכול להיות לעבוד משני הצדדים? אם X גדול מ-80.8 או קטן מ-79.2, אני יכול לעשות ארביטראז'. אם X הוא בין 80.8 ל-79.2, מה זה אומר? אין ארביטראז'. עכשיו, נגיד שלא הייתה ריבית. לא הייתה ריבית של אחוז. מה היה יוצא לי שה-X הזה בשיווי משקל? כמה X היה צריך להיות בשיווי משקל? הוא היה יוצא לי בדיוק 80. בדיוק 80. בסדר? עכשיו, מה קרה פה בעצם? בלי ריבית זה 80, נכון? מה קרה שהוספתי עלות של אחוז בעצם, שזו הריבית? זה עלה ל-80.8 או 79.2. הרי אחוז אחד מ-80 זה 0.8. אז זה הוסיף לי 0.8 לכיוון אחד, והוריד 0.8 מכיוון שני. ככל שהעלות יותר גדולה, עלות זה יכול להיות עמלות וריביות. הפער, מה זה הפער? הטווח שבו אין ארביטראז' יותר גדול. ככל שהעלות יותר גדולה, הטווח שבו אין ארביטראז' יותר גדול. זה בדיוק הרעיון. זאת אומרת, זה החסם שלי. תיאורטית אולי יש ארביטראז', אבל בגלל העלויות, הטווח הזה הולך וגדל. אם הריבית הייתה 2%, זה היה עולה. 81.6, משהו כזה, ו-78.4. זה היה עוד יותר גדול. ככה הלאה. אז תמיד תזכרו, הריבית, העלויות, מגדילות את הטווח שבו אין ארביטראז'. הופכות את זה מנקודה אחת לאיזשהו טווח שבו אין ארביטראז'. זה כבר אם אתה מבין טוב, אתה מבין את הרעיון, אז אתה יכול. עכשיו אולי אתה יכול, אבל אל תיקח סיכונים. תחשב, הכי טוב. עוד שאלות. אוקיי. זה היה הנושא של השערי חליפין ובכלל הבינלאומיות. לשבוע הבא, אתם פותרים את תרגיל אחד ניירות ערך. יש שם תרגילים ניירות ערך ותרגילים אופציות. אתם פותרים לשבוע הבא את תרגיל אחד ניירות ערך. את תרגיל על מה שעשינו עד רגע זה. לשבוע הבא. ומגישים באינטרנט. יש לי מגדל קקאו ויצרן שוקולד. בסדר? מגדל הקקאו מעביר ליצרן השוקולד חומרי הגלם, את הקקאו. ויצרן השוקולד מעביר למגדל הקקאו, מה? כסף. כסף. זה הם עושים בשוטף, כן? כי הקקאו זה חומר גלם של השוקולד.
עכשיו, מגדל הקקאו מפחד שיקרה משהו שיביא לירידה במחירי הקקאו, נכון? למשל, איזושהי ירידה בביקושים בגלל מיתון שיפגע בצור השוקולד, ואז גם חומרי גלם ירדו. למשל, עודף בייצור של קקאו בעולם. מצד שני, יצרן השוקולד מפחד שמחיר הקקאו יעלה, כי אז מה זה אומר? שחומרי הגלם שלו מתייקרים, ואז העלויות שלו גדלות, הרווח שלו קטן, או שצריך להעלות את המחיר של השוקולד, ואז גם הרווח שלו עלול לקטון. זאת אומרת שיש פה שני צדדים, זה לא קשור לבורסה, זה לא קשור לשוק ההון, שפשוט מפחדים משינוי במחיר. עכשיו, יצרן השוקולד לא יקנה עכשיו את כל הקקאו שהוא צריך לשנתיים הקרובות, כי אז יש לזה עלויות החזקה, זה מתקלה, נכון? אבל הוא רוצה לעשות עסקה שתבטיח לו איזשהו מחיר בעתיד, שהוא לא יהיה חשוף לתנודתיות במחיר הקקאו. גם מגדל הקקאו רוצה את זה. גם הוא רוצה שלא להיות חשוף לשינויים במחירי הקקאו. הוא רוצה לדעת שאם הוא שותל מגדל, הוא ימכור במחיר שיאפשר לו, איך אומרים, לגמור את החודש. מה עושים ביניהם שני הצדדים? עושים ביניהם חוזה עתידי. מה יש בחוזה? בחוזה יש כמה דברים, בסדר? כמה משתנים. נתחיל עם Q, כמות. איזה כמות מעביר מגדל הקקאו ליצרן השוקולד? T, זמן. מתי זה יקרה? מתי יהיה הפיראון? והכי חשוב, F, מחיר עתידי, פיוטשר. F זה פיוטשר, מחיר עתידי. מה אומר ההסכם? ההסכם אומר שבזמן T, בעתיד, מגדל הקקאו יעביר ליצרן השוקולד כמות של Q קקאו, ויצרן השוקולד ישלם בתמורה לכל יחידה מחיר של F. ללא קשר למחיר הקקאו שיהיה בשוק. יש עוד שני מחירים, זה S, זה מחיר קקאו היום. למה S? ספוט, ספוט זה מחיר היום, on the spot. ויש ST, זה מחיר קקאו בשוק, בשוק, ביום מימוש החוזה. ביום מימוש החוזה. אז מה החוזה הזה נותן? ביטוח. נכון? מבטחים אחד את השני. נגיד רק בשביל הדוגמה ש-F הוא 100 דולר. בסדר? רק בשביל הדוגמה. הגיע יום המימוש, יום הפיראון, המחיר בשוק 120 דולר. בסדר? מה אפשר להגיד על שני הצדדים? לא שומע? כן. אני לא מסכים איתך. אני לא מסכים איתך. אגיד לך למה לא מסכים איתך? כי אתה חושב כמו ספקולנט. כשאתה עושה ביטוח לרכב, עשית ביטוח מקיף לרכב, עברה שנה, לא קרה שום דבר. לא, בסוף, חכה. עשית ביטוח לרכב, עברה שנה, לא קרה שום דבר לרכב. ברוך השם, הכל בסדר, לא ניצלת את הביטוח. יש לך תחושה שהפסדת שעשית ביטוח? לי אין תחושה כזאת. לי אין תחושה, כי אני לא קניתי את זה שיקרה משהו, בסדר? לא רציתי שיקרה משהו שקניתי ביטוח. למה קניתי ביטוח? אבל לא, אני לא רוצה שיקרה משהו, נכון? קניתי ביטוח כדי שאני אוכל לישון טוב בלילה. למה לא? מה? לא שומע? נו. לא, ST זה לא הנוכחי. לא, זה העתידי. אנחנו מדברים על העתיד, אחרי שזה לא לידי מימוש. נכון. יפה.
יכל. אבל השאלה אם זה מה שהוא קנה. יכל ב-120, נכון, הוא הפסיד, הוא מכר ב-100. אבל הוא לא הפסיד. הוא לא הפסיד. כי הביטוי הפסיד גורם לזה שהחוזים העתידיים נהיים כלי לספקולנטים. וזה לא ככה. זה לא ככה. זה מה שהרס את העולם הזה, של החוזים העתידיים, של המכשירים הפיננסיים. זה מה שהרס את זה. למה זה הרס את זה? כי כל הכוונה המקורית, הטובה, הייתה שזה יהיה כלי להגנה, שזה יהיה ביטוח, כמו שאני עושה ביטוח מקיף לרכב. לא היה לאף אחד כוונה לעשות מזה רווחים והפסדים. ברור שבאיזשהו שלב אנשים הבינו שאפשר לעשות מזה אולי רווח ולאמר. לא, אני לא שם בצד, להפך. כל הרעיון שלי הוא לבוא ולהגיד שהכלי במקור היה מיועד למשהו אחד, בסדר? הגנה, ביטוח, שבאמת בא ועזר, זה גם לא צריך להיות בבורסה בכלל. אבל היום זה כבר עולם אחר לגמרי. היום הוא משמש לרוב המשקיעים שמשתמשים בחוזים האלה, לא כהגנה, להפך, ככלי ספקולנטי. אתה יכול לעשות מזה הרבה כסף. למה? למה? כי היום אתה אומר, אני בכלל לא יצרן שוקולד ולא מגדל קקאו. אני לא זה ולא זה, אני בכלל לא בעולם הזה. כן, אני בכלל לא בעולם הזה. אני אפילו לא אוהב שוקולד. בסדר? מה כן? אני חושב שהולכת להיות הפיכה בקובה. בסדר? למה בקובה? שם מגדלים קקאו, נכון? בקובה. עכשיו, אם תהיה הפיכה בקובה, מה יקרה למחירי הקקאו בעולם? הם יעלו, ברור, הרי זה יוצר איזושהי בעיה בעולם. עכשיו, אם אני חושב שהולכת להיות הפיכה בקובה, ומחירי הקקאו יעלו, אז מה אני אעשה היום? אני אקנה עם חוזים עתידיים על קקאו, בוא נגיד שרק אני יודע על ההפיכה בקובה, כי אם כולם יודעים זה יבוא לידי ביטוי הרי, אבל רק אני יודע. אז אני אקנה חוזים עתידיים על קקאו, נגיד שהמחיר בהם הוא 100. יגיע יום המימוש, יש הפיכה בקובה, המחיר של הקקאו כבר לא 100, הוא מזמן כבר 200, כי אין קקאו בעולם. אז אני אקנה ב-100 את הקקאו, כי זה מה שהתחייב מי שכתב את החוזן, הוא התחייב לי ב-100, ואני אמכור ב-200. אני אפילו לא אגע בקקאו, אני אעביר במחשב, אני אעביר מזה לזה. אני כאילו יהיה מתווך, ואני אקח בדרך הרבה מאוד כסף. אז זה בדיוק העניין. זה בדיוק העניין. הוא לא עשה את זה בשביל להרוויח או להפסיד. הוא עשה את זה בשביל להגן על עצמו. לא, מה שקורה הוא שהחשיבה היום היא ספקולטיבית. זה לא בא משם. אתה צריך לחשוב כמו מי שעשה ביטוח לרכב וקנה איזשהו מוצר שנותן לו ביטחון ויש לו עלות. אין לו מוכן, פה זה כבר גמרנו, זה אבוד. בסדר, אבל זה נגיע יותר מאוחר שנשאל גם כמה עולות ההגנות. אם בכלל שווה לעשות אותם היום, אם שווה לי, כי יש גם אופציות, יש אופציות אקזוטיות, יש כל מיני דברים שלפעמים, ומה שאת אומרת הוא נכון, כי ככה חושבים הרבה מנהלים, בוא נוריד את עלות ההגנה כמה שיותר. בסדר? כי למה שאני היום יוציא כסף על משהו שאולי יקרה ואולי לא יקרה בעתיד, ואז הם מתקמצנים על ההגנה, ובסופו של דבר כשמגיע הברוך, הם מתחרטים על זה שהם לא הגנו יותר. תמיד יש בכלכלה ובמימון את השיקול של להוציא היום כסף ולהגן על העתיד. זה לא שונה אגב מהחשיבה על הפנסיה. למה להוציא היום יותר כסף ולחסוך בשביל להגן על העתיד שלי? אנחנו חיים את היום. וזה כבר חשיבה פסיכולוגית של איך אני מתייחס בכלל להשקעות, על היום מול העתיד. ובאמת אני יכול להגיד לך, יש הרבה בעיות באמת אצל מנהלים, על הכספים, שמקבלים החלטה להגן. אז הם מנסים תמיד להתקמצד על ההגנות, כי למה להוריד מהרווחיות היום, בסדר? אם אני לא יודע מה יהיה עוד שנה, ולפעמים הם מגיע למצב של קטסטרופה, כי הם לא הגנו כמו שצריך, הם קיצצו בהגנות. זה שיקול מאוד חשוב, ואתם בתור מנהלי כספים, תצטרכו בעתיד לחשוב על ההגנות שלכם. זה דבר מאוד מהותי, זה תפקיד היום, אולי מספר אחד של מנהל כספים, לדאוג להגנות. בהרבה מקרים, נגיד בארץ, זה קורה על המטבע, בסדר? חשיפה המטבעית, או מחירי נפט, או חומרי גלם, זה מאוד מאוד מהותי. מנהל כספים שלא יגן כמו שצריך,
הוא נכשל בתפקידו. ואתם יודעים מה קורה למי שנכשל בתפקידו, זה בסדר. אז זה הסיפור. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי מאוד חשוב לי שאנחנו נבין שהמקור של הנכסים האלה, המטרה הבסיסית, שונה מאוד ממה שקורה היום עם זה. היום זה ממש כלי מאוד ספקולטיבי, אנשים משתמשים בו לעשות רווחים. היה בשנות, לפני איזה 5 או 6 שנים, לפני משבר הסאב-פריים קצת, היה איזה סוג של משבר, משבר מזון כזה, מחירי המזון עלו מאוד מאוד גבוה. אבל לא המזון היוקרתי, המזון הבסיסי, אורז וחיטה ותירס, כל הדברים הבסיסיים. למה זה קרה? למה זה קרה? אתם יודעים למה זה קרה? אנשים אמרו לאכול. מה? ספקולציות, הרבה מאוד ספקולציות. לא באמת היה חסר מזון בעולם פתאום, היה איזה בצורת או משהו כזה. דיברו על התירס בתור מקור אנרגיה, גם היום מדברים עליו, כן? שהוא משחרר, יש בו גז מתאן ו... בסדר? וזה נותן אנרגיה. עכשיו, מה הספקולציה אומרת? אם באמת גילו שהתירס הוא מקור אנרגיה, אז כולם ירצו לגדל תירס, נכון? הרי זה נותן לך הרבה יותר הכנסות מלגדל חיטה או אורז. כמה אתה מרוויח על חיטה או אורז? ואז כולם אמרו, רגע, א', לא יהיה תירס למזון, כי כל התירס ילך ליצור אנרגיה, נכון? וגם לא יהיה חיטה ואורז, כי מי הפרייר שיגדל חיטה ואורז? אנשים יגדלו תירס. ואז לא יהיה בעולם לא תירס, לא חיטה ולא אורז. מה מיד קורה? מיד אנשים אומרים, רגע, זה מחיר העתידי, לא יהיה מספיק כמות, ואורז וחיטה ותירס זה מוצרים שמשתמשים הם המון בעולם. חשבו רק על סין, כמה אורז הם אוכלים שם. בסדר? וחיטה זה הבסיס כמעט לכל דבר, ותירס בארצות הברית, קורנפלקס, מה? חשבו מה זה אמריקאים בלי קורנפלקס, זה לא קיים. ומחירי הסחורות בחוזים עתידיים פשוט התנפחו. אבל זה הכל היה ספקולציה. הכל ספקולציה. עכשיו, תבינו שאנחנו מדברים תמיד על שוק, כל מדברים אותו לכלב. בסדר? כלב שמקשקש בזנב. הכלב זה המניות, השוק כאילו היותר ריאלי. בסדר? מניה הזר זה משהו שהוא חברה. והזנב זה הנגזרים. בסדר? כל האחוזים, האופציות, כל הנכסים הנגזרים. עכשיו, הכלב מקשקש בזנב, נכון? הכלב משפיע על הנגזרים. המניות משפיעות על הנגזרים. היום אנחנו אומרים שזה הפוך. הזנב מקשקש בכלב. נכון, הנגזרים הם אלה שמשפיעים על השווקים, על מחירי הסחורות, על מחירי המניות, על מחירי האג"חים, במקום שזה יהיה הפוך. והשוק של הנגזרים יוצר ספקולציות. ברור לכם שאם אני חושב שמחירי החיטה יעלו, וזה בא לידי ביטוי בחוזים העתידיים, אז הם כבר היום עולים. נכון, אף אחד לא מחכה שמשהו יקרה. למה מחירים מיד עלו? אנשים הלכו והתחילו לקנות תירס ולקנות אורז. אנשים קנו שקים, גם בארץ, אנשים קנו שקים של אורז, שמו בבית. אמרו, אורז לא קורה לו כלום, לא מתקלה. נכון? צריכים לחגים וזה, יהיה לנו אורז ל5 שנים. אז זה מה שקורה. ואז אם כולם קונים, אז מיד המחירים עולים באופן טבעי. ציפיות ממשות עצמם. זאת אומרת, הספקולציות שיצרו ציפיות, הביאו מיד לעליית מחירים. עכשיו, זה לא משהו פשוט וטריוויאלי. אתם אומרים, בארץ בסדר, לא נאכל לאורז, לא נאכל חיטה, פחות לחם, המחיר של הלחם, ככה הכל פה כל הזמן עולה. תחשבו על מדינות בעולם השלישי שחיות, מה יש להם שם? את האורז וקצת חיטה וקצת... המחירים עולים, הם יכולים למות מרעב. הכל ספקולציות, זה לא אמיתי. אז מה שאני בעצם אומר, שצריך היום להבחין בין עליית מחירים אמיתית לבין עליית מחירים שהיא ספקולטיבית, וזה שווקים היום מאוד חזקים. חוזים העתידים. אני לא מדבר על הארץ. בארץ הבורסה היא קצת חלשה בדברים האלה. אבל בעולם יש בורסות לסחורות, בסדר? שיקגו אם אתם מכירים, והרבה מאוד חוזים עתידים על הכל. אפשר בארץ דרך תעודות צהל וכאלה להגיע לדברים האלה. אבל בגדול זה שוק עם הרבה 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 כסף. כל הנושא הזה של הנגזרים בכלל באופן כללי, זה שוק שמגלגל טריליונים, ורובו, זה ספקולציה, זה עסקי אוויר בעצם, זה לא אמיתי, אין משהו אמיתי שעומד, זה כמו מניה. אתה קונה מניה, אז יש חברה, בסדר? יש חברה, יש מוצר, יש זה, גם איגרת חוב, יש חברה, יש מוצר. זה הימור על משהו, נכון? אתה מאמר שמשהו יקרה, שמשהו יעלה או משהו ירד. אם מדברים על משבר הסאב-פריים שדיברנו בשיעור הקודם, זה הכל מזה מגיע, כל הספקולציות, כל החוזים, כל הדברים האלה, יצרו בעצם ניפוח של מחירים, ועל כל מוצר היו 3-4 נגזרים. אז ברגע שהוא נפל,
אז כולם נפלו איתו. בסדר? זה מנפח בעצם את השוק ויוצר תלות בהרבה מאוד דברים. אז זה בעצם הסיפור. עכשיו, מאוד חשוב לי שאנחנו נטמיע את זה ונבין. המקור היה מצוין. בסדר? התפתח למקומות טיפה בעייתיים וקצת גם מסוכנים. זה מאוד מסוכן, כי אמרתי הפיכה בקובה, אבל אם לא תהיה הפיכה בקובה, ומחיר הקקאו במקום שהוא יעלה ל-200 כמו שאני מאוד רוצה, הוא ירד ל-30. הפסעתי, חבל הזמן, נכון? עכשיו, יכול להיות שאם אני כזה, זה, אולי אני אעשה הפיכה בקובה, ואז אני גם אגרום למחירים לעלות. בסדר? זה כבר כאילו מצב שבו אתה עושה דברים כדי ליצור מחירים. בסדר? לא יודע, אולי כזה, אתם יודעים, מחשבה כזאת. עכשיו, השאלה היא, מעבר לסיפור, איך אני יודע מהו המחיר העתידי, הפיוטשר הנכון, וגם פה אני חוזר שוב לאותו מקום שהיינו בו קודם, בשיווי משקל. בסדר? שיווי משקל. זה כמו עם המטבעות, זה אותו רעיון. גם כאן, שיווי משקל זה אומר שלא יכול להתקיים ארביטראז'. שיווי משקל זה אומר שלא יכול להתקיים ארביטראז'. בסדר? זה מאוד חשוב, כי אתם מבינים שזה מין כזה חוט שמקשר מכל הדברים שאנחנו עושים. שיווי המשקל, אין ארביטראז'. אז אני אתחיל עם הדוגמה הבאה, ומתוך הדוגמה הזו אנחנו בעצם נבין איך מתמחרים את הפיוטשר, ואחרי זה נסתבך קצת יותר. נגיד שיש לי 1,000,000 שקלים. רק נגיד, בסדר? הלוואי. עכשיו, יש לי שתי חלופות להשקיע את 1,000,000 שקלים. חלופה אחת בישראל, הריבית האפקטיבית שנתית 8%. זוכרים מה זה האפקטיבי? זה כולל הריבית, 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 בסדר? אני את ההשקעה הזו בכל מקרה עושה רק לרבעון אחד. רק לרבעון אחד. אז בואו נראה כמה יוצא לי. 1,000,000 כפול 1.08 חזקת רבע, נכון? רבעון, חזקת רבע. בסדר? בחזקת רבע. אני לא מחלק את השמונה ל-4 ואומר 2% לרבעון, אני עושה את זה אפקטיבי. זה יוצא לי 1,000,000 19,426.6. זה בשקלים, נכון? זה בשקלים. זה היה בשקלים. חלופה שנייה זה להשקיע את הכסף שלי באירופה, ביורו. עכשיו, פה זה בכמה שלבים, נכון? כי אתה לא יכול לבוא עם שקלים לאירופה ולהשקיע. צריך להפוך את זה. אוקיי. שלב ראשון. בוא נגיד שה-S, מה זה ה-S? ספוט. מה המשמעות שלו פה? שער חליפין כרגע. נכון, שער חליפין כרגע. בוא נגיד שהספוט הוא 4.96. בסדר? הוא 4.96. אז השלב הראשון, מה אני צריך לעשות? להמיר את השקלים ליורו, נכון? לקחת את 1,000,000, חלק ב-4.96, וזה ייתן לי 201,612.9. יורו, כן? לא שקלים כבר, יורו. בסדר, זה השלב הראשון. מה השלב השני? השלב השני לוקח ומשקיע בריבית. בוא נגיד שהריבית באירופה, כמו בישראל, אפקטיבית שנתית, היא במקרה הזה 5%. לא 8, 5. מה אני אעשה?
יכפיל את זה ב-1.05 חזקת רבע. פה מקודם, חזקת רבע, זה רבעון. רבעון מול רבעון. כמה זה נותן לי? נותן לי 204, 0.87.14 יורו. עכשיו אני רוצה להשוות בין ההשקעות, מי יותר טובה. או להגיד בשיווי משקל שהן אמורות להיות זהות. קודם כל אני רק אציין שבשני המקומות מדובר בריבית חסרת סיכון, והפרמיות בשתי המדינות הן זהות. זאת אומרת, הסיכון בשתי המדינות הוא זהה. זה בהמשך למה שעשינו קודם. זאת אומרת שהרווח בשני המקרים אמור להיות זהה, אבל בתנאי מסוים. ואיך אני יכול להשוות ביניהם? הרי זה בשקלים וזה ביורו, מה? אני לא יכול לדעת, הוא בעוד 3 חודשים, איך אני אדע מה? אין צפי, אבל ברגע שאתה אומר לי צפי, אתה לוקח סיכון. נכון? עכשיו, זה ללא סיכון. אם אני אקח פה איזשהו צפי, אז אני אשווה משהו ללא סיכון למשהו עם סיכון. כי צפי זה תחזית לגבי שער החליפין, ותחזית זה תחזית, זה לא ודאות. מה אני יכול לעשות? איך אני אגן על שער עתידי? בוא תגיד לי את הפעולה. לעשות זה לכתוב אותו או לקנות אותו? לכתוב, על מה לכתוב? מה יהיה נכס הבסיס של החוזה? מה, מה? היורו יהיה. נכון, היורו. מה אני אעשה? אני אכתוב חוזה עתידי על יורו. אני אכתוב חוזה עתידי על יורו. שקל אני אקנה חוזה עתידי, זה הפוך. אני אכתוב חוזה עתידי על יורו, שבו אני מתחייב למכור 204.87.14 יורו למי שיקנה ממני את החוזה העתידי, ובתמורה, לא, לא של היום, בתמורה זה שער חליפין שיתנו לי. נכון? שער חליפין בחוזה עתידי. במקרה הזה אני הכותב של החוזה. נכון? כי אני זה שיתן את הסחורה. זה כאילו הקקאו עכשיו, בסדר? זה הסחורה. הכותב נקרא גם שורט. זה לא שורט, זה לא מכירה בחסר, אבל זה הפוזיציה שלו, בפוזיציית שורט. הוא כתב, הוא התחייב לסחורה. נקרא זה הסחורה, זה מטבע, יורו, אבל זה לא משנה מה הסחורה. בסדר? אז כמה שקלים יהיה לי בסוף? לא, כמה שקלים יצא לי? זה מה שאני מקבל על כל יורו, אז כמה שקלים יהיה לי? 204.87.14 כפול F, נכון? זה כמה שיהיה לי. נכון? בשקלים. כן, לוקח את היורו, אני הופך אותם לשקלים, אבל מה? אני יודע בראש מה הולך להיות שער חליפין. למה זה חשוב שאני אדע מראש? כי זה אומר שזה הסכום שיהיה לי בוודאות. אין פה סיכון. בוודאות זה מה שהולך להיות לי בעוד 3 חודשים. כי השתמשתי בחוזה עתידי. לא אמרתי על שער חליפין בעוד 3 חודשים. לא אמרתי מה שיהיה יהיה. אמרתי מראש, זה מה שאני הולך לעשות. בשיווי משקל, חייב להתקיים בין השניים שוויון. למה? כי זה אותו מטבע, לעוד 3 חודשים, השקעות ללא סיכון, נכון? ומאוד חשוב להגיד, זה השקעה ללא סיכון. כי הריבית ללא סיכון, או לא משנה, הריביות באותו סיכון, אבל ה-F הזה מוריד לי את החשיפה למטבע. מבטל אותה בעצם. ואז יוצא לי ש-F שווה 4.995. למה זה ישר חליפין עכשיו? למה שזה יהיה אותו דבר? יש ערך לזמן, ריבית, התשואה ליורו. זה לא יכול להיות אותו שער. יש את הפערי ריביות, תכף אני אראה את המשוואה. לא יכול להיות אותו דבר. מה השאלה? מה? אם מה? אם זה היה אותו דבר, אז זה היה כן, כי זה היה מתכזז. זה היה מתכזז מן הסתם.
אז זה מה שיוצא לי השער העתידי בשיווי משקל. בשיווי, זה לא אומר, זה לא אומר שזה השער בפועל בחוזים העתידיים. אולי הוא יהיה משהו אחר. ואז אני כבר יוכל לעשות ארביטראז' אם אנחנו עוד מעט נגיע גם לשם. מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה בעצם למצוא מהדוגמה, או דרך הדוגמה הזו, להשתמש בדוגמה הזו בשביל למצוא משוואה קצת יותר כללית. בסדר? יותר כללית לסיפור הזה של החוזים העתידיים. שאחרי זה נראה שגם היא קצת בעייתית, היא לא בדיוק מה שאני רוצה, אבל אנחנו נגיע. מה אני בעצם אומר? איך הגעתי לדבר הזה? הדבר הזה זה בעצם מיליון כפול 1 ועוד R בחזקת T. זה הצד הזה. נסתכל צד צד עכשיו. מיליון זה הסכום שהשקעתי. R זו הריבית האפקטיבית שיש לי לשנה. ו-T זה הזמן. נכון? R זו הריבית על המטבע ו-T זה הזמן. ככה הגעתי לסכום הזה. במקרה שלנו R זה 8% ו-T זה רבע. זה צד אחד. מה עם הצד השני? בואו נראה מה עשיתי. פה זה כבר היה יותר מורכב, נכון? זה היה בשלבים. בהתחלה לקחתי את המיליון שקלים. ומה עשיתי איתם? אמרתי אותם ל... לאור, נכון? יו, איך עשיתי את זה? מה עשיתי? חילקתי ל-S, נכון? שלב ראשון חילקתי ל-S. ואז הגעתי למספר הזה, נכון? זה עכשיו כמה שיש לי ביורו. מה עשיתי עם זה? השקעתי בריבית ביורו. אז הכפלתי את זה באחד והוצימו לב, Q בחזקת T. אני לא קורא לזה R, כי R זה לשקלים. Q, באופן כללי, זו התשואה שנכס הבסיס מניב. במקרה הזה, נכס הבסיס זה היורו, נכון? התשואה שהוא מניב זה הריבית על היורו, זה ה-Q. אם זה יהיה, למשל, אם נכס הבסיס יהיה פרה, אז Q יהיה החלב שהיא נותנת. זה התשואה שהיא נותנת. אנחנו נעשה עוד דוגמאות עם פרות. אז עברתי את השלב הזה ואת השלב הזה. מה השלב האחרון שעשיתי? לקחתי את זה והכפלתי ב-F, נכון? וככה הגעתי בעצם לסכום הזה. נכון? עוד פעם, עשיתי את מה שעשיתי מקודם עם מספרים, הפעם עם אותיות. פעם עם אותיות. עכשיו אני מוחק את כל מה שיש פה חוץ ממה שיש בצדדים, את זה אני משאיר. עוד נחזור לדוגמה הזאת אבל. ומה שנשאר לי לעשות הוא להגיד שבשיווי משקל, בשיווי משקל, זה מיליון כפול 1 ועוד Q בחזקת T כפול F חלקי S שווה למיליון כפול 1 ועוד R בחזקת T. זה בשיווי משקל. מה אומר שיווי משקל? שאין ארביטראז'. ואז מה שנשאר לי זה המיליון מצטמצם, כי זה אומר שלא משנה באיזה סכום תעשה את זה, בסדר? ה-F זה F. לא, לא משנה מה הסכום, מה זה משנה מה הסכום? זה יעבוד על שקל ועל מיליון, אותו דבר. ומה שיוצא לי הוא ש-F שווה S כפול 1 ועוד R בחזקת T חלקי 1 ועוד Q בחזקת T. זה מה שיוצא לי. זו המשוואה שבעצם אומרת מה צריך להיות המחיר העתידי, הפיוטשר, אם אני יודע את הספוט, את הריבית, את הזמן ואת התשואה לנכס, בשיווי משקל.
שיווי משקל כזה שלא יתאפשרו ארביטראז'ים. עוד פעם, זה אומר לי מה צריך להיות המחיר העתידי, הפיוטשר, אם אני יודע את הספוט, את הריבית, את הזמן ואת התשואה על הנכס המניב, ושיווי משקל. שיווי משקל אומר שאין ארביטראז'ים. אם תיקחו את המספרים של הדוגמה, פשוט תקבלו 4.995. פשוט מאוד. פשוט מאוד. זה מה שתקבלו. אנחנו נרחיב את זה, ואז נראה שהמשוואה הזו היא קצת בעייתית. בסדר? היא לא תמיד עובדת כמו שצריך. כמעט לא עובדת אף פעם כמו שצריך. עכשיו, אנחנו נחזור למשוואה, אבל אני רוצה שנייה לראות, או להראות, מה קורה כשיש שערי חליפין עתידיים, אבל הם לא כמו מה שאני רוצה שיהיה בשיווי משקל. אני אמרתי, או יצא לי, שה-F שווה 4.995, נכון? זה מה שיצא לי. אז בואו נניח שה-F כוכבית הוא 4.98. מה זה ה-F כוכבית? ה-F כוכבית זה השער העתידי בפועל. הרי ה-F שיצא לי 4.995 זה לא באמת קיים. זה מה שאני רוצה שיהיה קיים, אם אני רוצה שלא יהיו ארביטראז'ים, נכון? זה תיאורטי, זה לא בהכרח אומר שזה מה שמתקיים. ה-F כוכבית אומר מה באמת מתקיים. מה המחירים בחוזים העתידיים בפועל אלה שנסחרים. ST זה המחיר שוק שיהיה, נכון? ה-F כוכבית זה המחירים שיש כרגע חוזים עתידיים למימוש בעוד 3 חודשים. זה השער החליפין העתידי שיש בחוזים האלה. ה-ST ביום שממשו את החוזים יהיה גם איזה מחיר שוק. הוא כנראה יהיה שונה מזה, כן? זה לא הולך ביחד. למה שהשוק בעוד 3 חודשים יהיה לו בדיוק שער חליפין כמו בחוזים העתידיים שנסחרים היום וצופים את עוד 3 חודשים? אין סיבה שזה יהיה אותו דבר. השוק נע כל רגע. זה נוצר מציפיות. זה שער עתידי בחוזים עתידיים בפועל. זה לא השער. השער העתידי שיש לזה חודשים, אני לא יודע אותו. לא יודע אותו. שער עתידי. ה-ST זה מחיר שוק, זה שער שוק. שיהיה בעתיד. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שאני כנראה יכול לעשות ארביטראז'. בסדר? אני כנראה יכול לעשות ארביטראז' ולא סתם ארביטראז', אני תכף גם אתחיל לזהות מהן הפעולות שאיתם אני אעשה ארביטראז'. אני אראה לכם את זה בשיטה הטכנית, אני אראה לכם את זה בשיטה היותר מתוחכמת. כדי לעשות ארביטראז' אני בונה טבלת ארביטראז'. בטבלה יש לי פעולה, יש פה תזרים הווה, ופה יש תזרים עתיד, בעתיד אני ארשום גם שקלים וגם יורו. ובוא נגיד שיש חוזים עתידיים על סכום של 10,000 יורו. בסדר, זה נכס הבסיס של החוזים זה היורו, וכל החוזה הוא על 10,000 יורו. עכשיו אני עוד פעם, תסתכלו טוב על הלוח. זה תיאורטי, בסדר? זה מה שקורה בפועל. לא, זה אמיתי. אבל זה אמיתי. זה מה שיקרה, עוד 3 חודשים. אם אתה תקני חוזה, זה מה ששלמי על יורו. אבל אתה לא יודע את זה ביום כתיבת החוזה. לא, זה בדיוק מה שאתה יודע. אתה היום כותב חוזה שבו בעוד 3 חודשים, זה יהיה שער חליפין שיהיה טרנזקציה כלכלית. זה, אתה יודע היום בדיוק מה הולך להיות ב3 חודשים. זה בפועל. זה תיאורטי, זה לפי המשוואה שעשיתי חשבון, ואמרתי, אם יש שיווי משקל, זה מה שצריך להיות. זה לא בהכרח מה שיש.
שוק לא תמיד בשיווי משקל. אז אם זה התיאורטי, זה מה שצריך להיות כדי שלא יהיו ארביטראז'ים, וזה מה שקורה בפועל, מה כדאי לי להיות בחוזה? זה שכותב או זה שקונה? תחשבו טוב, לא לענות סתם. זה שכותב או זה שקונה? שכותב. למה? אז זה טוב להיות כותב? החלק האחרון של המשפט היה מיותר. אבל בגדול, זה שקונה את החוזה, בשיווי משקל, אמור לשלם את זה, נכון? אבל בפועל הוא ישלם רק את זה, הוא ישלם פחות. זאת אומרת שה-F בפועל, בחוזים העתידיים, הוא נמוך מדי. ברור. עוד פעם, ה-F בפועל נמוך מה-F התיאורטי. זה אומר שהוא נמוך מדי. בחוזים העתידיים כרגע יש מחירים עתידיים שהם נמוכים מדי. אז מה תהיה? זה שקונה או זה שכותב? תהיה זה שקונה. אתה תקנה במחיר נמוך מדי ממה שאמור להיות בתיאוריה. זה שכותב, כאילו הוא ימכור במחיר נמוך מדי ממה שהוא אמור למכור. זה לא מעניין אותך, אתה תהיה קונה. אז הפעולה הראשונה, להיות הקונה, קונה חוזה. קונה חוזה. קונה חוזה, המשמעות היא שבעתיד, בעוד 3 חודשים, זה במקרה שלנו עוד 3 חודשים, נכון? זה התזרים העתידי. אני הולך לקבל 10,000 יורו, נכון? זה הרעיון של החוזה. אתה תקבל 10,000 יורו, וכמה תשלם? 4.98 על כל יורו, נכון? אתה תשלם מינוס 4.98 כפול 10,000. שזה מינוס 49,800. זה מה שתשלם. על כל יורו תשלם 4.98, זה הסכום שתשלם בשקלים. טוב, זה עוד לא ארביטראז', כן? אנחנו רק בפעולות. פעולה ראשונה, עוד יש לנו כמה פעולות בשביל לעשות ארביטראז'. עכשיו, מה אני עוד צריך לעשות? במה? באיזה מטבע אבל? יורו. למה יורו? לא. מה לעשות? בואו נסביר לכם את זה בשיטה טכנית פשוטה, שאולי גם תבינו יותר טוב. אני רוצה להגיע למצב שפה ופה יש אפס. יש אפס. זה לא אכפת לי מה קורה בעתיד, מבחינתי תזרים מזומנים בעתיד הוא אפס. אין פלוס ואין מינוס. בשביל להגיע לזה, מה אני צריך לעשות? צריך שני דברים לעשות, נכון? א', אני צריך לקחת הלוואה ביורו, כזו שההחזר עליה יהיה בדיוק 10,000 יורו. זה כמו בחשבונות יש פלאג נאמבר, נכון? אתה רוצה להגיע מזה לאפס. זה מה שתעשה. זה אומר הלוואה ביורו. עוד פעם אני חוזר, הלוואה כזו שההחזר עליה יהיה 10,000 יורו. איזה הלוואה אני צריך לקחת? מה גובה ההלוואה? נגיד ש-X זה הלוואה. X כפול 1.05 בחזקת רבע. שימו לב, אני מניח כרגע רק שהריבית ללווים ולחוסכים היא אותה ריבית. אנחנו לא נניח את זה בהמשך. בהמשך נראה מה קורה כשזה לא ככה. אבל זה מה שאני מניח כרגע. ללווים ולחוסכים היא אותה ריבית. מה שלא נכון במציאות, נכון? מקבל חיסכון הרבה פחות ממה שאתה משלם על הלוואות. אז אם זו ההלוואה שאני אקח, וזו הריבית שאני צריך לשלם, ואני אמרתי שאני רוצה הלוואה שבסופו של דבר אני אחזיר בדיוק 10,000 יורו, בדיוק 10,000 יורו, זה אומר שגובה ההלוואה X.
9,878.8. זאת ההלוואה. תכף אני ארשום את זה. פה אני מתפטר מזה. איך אני אתפטר מהשקלים? איך אני אתפטר מהשקלים? מה זה אתפטר? אני כאילו צריך לשלם שקלים. מאיפה אני אביא שקלים בעתיד? נו, מה אני אעשה עם זה? מאיפה אני אביא שקלים? אה? ממה? אבל את הלוואה זה לוקח היום. מה אתה רוצה שאני אעשה איתה? יופי. מה שאתה אומר, תחסוך שקלים, תחסוך שקלים, כדי שבסופו של דבר יהיה לך בחיסכון בדיוק 49,800. אבל בדיוק. למה? כדי שתגיע לאפס. חיסכון בשקלים. ראה, איך אתה חוסך? אתה שם בבנק. 8%. נכון? יש לך ריבית, 8%. איך הבא לחסוך? שאלה מאיפה יבואו השקלים שתחסוך. תכף נדבר. אבל בעיקרון אני צריך לקחת הלוואה ביורו ולחסוך בשקלים, שאני יודע בדיוק מה ההחזרים. כמה צריך לחסוך בשקלים? בוא נגיד ש-Y זה החיסכון בשקלים, כפול 1.08 בחזקת רבע, נכון? כי 8% זו הריבית, צריך לתת לי בדיוק 49,800. נכון, אם אני אחסוך סכום של Y, אקבל עליו 8% לשנה, לרבעון, אני אקבל בסוף 49,800. אמרת שהריבית לחוסכים מלווים באותה ריבית. לחוסכים מלווים באותו מטבע. זה היה ביורו וזה בשקלים. מי שיקח הלוואה בשקלים ישלם 8%, ומי שיחסוך יקבל 8%. זה יוצא Y. Y שווה 48,998.7. זאת אומרת שאני צריך לחסוך 48,998.7 שקלים. כדי שיהיה לי בסוף 49,800. עכשיו, מאיפה אני אביא את הכסף הזה לחיסכון? לקחתי הרי הלוואה, נכון? של 9,878.8. אני אמיר אותה לשקלים, אקח את הכסף, יחסוך אותו, בסדר? ואז אני אגיע לכאן, יש לי איך להחזיר את ההלוואה, יש לי כסף מהחיסכון. מה שאני מקווה הוא שיהיה פער בין הסכום שאני אקבל מהאמרה לבין הסכום שאני צריך לחסוך, אחרת לא יהיה ארביטרה. בואו נראה כמה שקלים בעצם אני מקבל מהאמרה. 9,878.8. באיזה שער אני ממיר את זה? איזה שער אני ממיר את זה? 4? 96. למה לא? 4.98. מה זה 4.98? אני ממיר את זה היום, בספוט של היום. היום זה 4.96. נכון? זה השעה החליפין היום. אין לי משהו אחר. עתידי, לא עתידי, זה בכלל לא רלוונטי. היום, רגע זה. זה יוצא לי... רגע. זה, רק טעות פה. זה, בוא נתקן את הטעות פה. כן. ה-Y הוא 48,851. בסדר? מספר שהיה מקודם, זה הסכום הזה. זה יוצא 48,998.7. זה מה שאני מקבל מהאמרה. זאת אומרת שהלוואה ביורו שלי שווה בעצם בשקלים 48,998.7
שקלים. אני ארשום פה בסוגריים למטה, מתחת להלוואה, שזה 9878.7 יורו. בסדר? שאני יודע. כי את ההלוואה המקורית לקחתי ביורו, נכון? אבל מיד ביצעתי את ההמרה לשקלים. אמרתי שמתוך הסכום הזה עכשיו אני אקח את הכסף לחיסכון, נכון? את כל הסכום. כמה יישאר לי בסוף ביד? יישאר לי 147.7 שקלים. זה מה שיישאר לי ביד. מה עשיתי? למה לא שווה לי? מה? זה תשואה אינסופית. זה תשואה אינסופית. זה מייצר פה כסף, נכון? למה ייצרתי כסף? אין שיווי משקל, אין שיווי משקל. עשיתי ארביטראז', לא השקעתי שקל מעצמי, ראיתי, לקחתי הלוואה, אמרתי על השקלים, חסכתי, סגרתי פה את כל הפינות, ונשאר לי את כסף ביד. אני אעשה את זה ב-10,000 ובמיליון ובמיליארד, ואני מייצר לעצמי כסף מאוד מהר. עכשיו, מה היה קורה אם השער החליפין, הרי הוא היה עכשיו 4.98, זה היה נמוך מהשיווי משקל. אם למשל היה 5, שזה גבוה מהשיווי משקל, מה הייתי עושה? את כל הפעולות הפוך. הייתי כותב חוזה, הייתי לוקח הלוואה בשקלים דווקא, ממיר אותה ליורו וחוסך ביורו. עוד פעם אני חוזר על זה. אם השער חליפין בפועל, האף כוכבית, היה גדול מהתיאורטי, היה למשל 5, הייתי מבצע את הפעולות ההפוכות. הייתי כותב חוזה, לוקח הלוואה בשקלים, וממיר אותה ליורו ועושה חיסכון ביורו. נסו את זה בבית עם 5. זה פשוט. אז אתם רואים את החוכמה? לא לוקח כסף שלי, לא מוציא כלום מהכיס. תעשי את זה חלקי 1.08 בחזקת רבע. בסדר? אז תקבלי את זה. זה אמור להיות יותר קטן הרי, כי... נכון? שאלות על ה... דוגמה הזו לארביטראז'. תכף תראו אבל שזה נורא, זו דוגמה נורא פשוטה, היא נורא טריוויאלית. אבל יש דברים שמספחים את העניין פה. אנחנו מדברים על הבורסה לעצים וצמחים. הבורסה לעצים וצמחים. ובבורסה יש היום עץ פרי שהמחיר שלו בבורסה הוא 100 שקלים. יש לנו עץ פרי בבורסה שהמחיר שלו הוא 100 שקלים. מחיר של עץ פרי. ואנחנו יודעים ככה, עץ הפרי נותן תשואה אפקטיבית של 8% לשנה. מהפירות שלו, כן? התשואה מתקבלת בסוף השנה. לעץ הפרי יש עלות החזקה של 2% לשנה. בסדר? השקיה, זיבול, כל מה שצריך. וגם היא משולמת בסוף השנה. ויש שיעור תמותה של עצים. 1%. בסדר? כשאני אוסיף שהפירות, בסדר, מתקבלים לפני שהעצים מתים, זאת אומרת, התשואה אני מקבל לפני שהעצים מתים, וגם עלויות החזקה משולמות לפני שהעצים מתים. זאת אומרת, הם מתים בסוף, בסוף, בסוף. סוף השנה אחרי ששילמו וקיבלו את התשואה. זאת אומרת, גם על העצים שמתים אני מקבל תשואה ומשלם החזקה. בסדר, זה מה שאני בעצם בא להגיד. תשואה למה יורדת באחוז? פשוט מספר העצים שלך יורד באחוז. תשואה עדיין היא 8% לעץ.
יחסית יש לך פשוט אחוז אחד פחות מהרווח. מה אני עוד יודע? אני יודע ככה, ריבית שנתית על הלוואות 10%. ריבית שנתית על חיסכון 5%. כבר מתחילה להתעורר פה בעיה. כבר לא ריבית לווים מלווים אותו דבר. אומרים, מתחילים להסתבך עכשיו. עכשיו, אני יודע שבחוזים העתידיים, המחיר העתידי, קרי ה-F כוכבית, הוא 110. ועכשיו שואלים אותי האם ניתן לעשות ארביטראז' ואם כן, אז איך? מה עשינו בקודם בשביל לזהות אם ניתן לעשות ארביטראז'? הלכנו למשוואה, נכון? וחיפשנו את ה-F התיאורטי. לפי הנוסחה, F שווה ל-S כפול 1 ועוד R בחזקת T, חלקי 1 ועוד Q, בחזקת T. נכון? בואו נראה מה אני יודע עכשיו ועם מה אני משתמש. S אני יודע, נכון? כמה הוא? 100. אוקיי. R, כמה R? כמה? R, R. כמה? למה 8? R. R זו הריבית על ההלוואות או על החסכונות. מה? 10. למה 2? 10. למה 10? מי אמר לך שזה לא על חיסכון? 5. אבל אמרתי שעל חיסכון זה 5. מקודם אמרנו לווים מלווים אותו דבר. לא, לא, לא. אין פה שפון שמרנות. נו, מה לקחת? 5 או 10? או. קודם כל אנחנו מבינים שיש בעיה, נכון? כי אתה לא יכול לקחת גם קודם ריבית ולהגיד יאללה נרוץ. יש פה שתי אפשרויות בעצם. תצטרך לבדוק כנראה שתי אפשרויות. אז קודם כל בעיה מספר 1, ריבית לווים מלווים, כבר המשוואה מתחילה לזייף. אני אתחיל עם ה-5 ברשותכם. אחרי זה נעשה גם את ה-10, אין ברירה. 1.05 בחזקת 1. אני סתם בחרתי, התחלתי עם הנמוך, אני אעבור לגבוה, אז אני אעשה את שניהם. 1 ועוד Q, כמה זה Q? כמה? 8, ומה עם ההחזקה? לא משלמים. אמרתי ש-Q זה התשואה על הנכס, נכס מניב. כמה תשואה על הנכס מניב אני מקבל? 6? 5? נעשה הצבעה, כמה 5, כמה 6? מה עם התמותה? אז מה, אני לא מאבד משהו מהתמותה? מה זה שנה אחרי זה? השקעתי היום, קניתי 101 עצים, נשארו לי 100. לא הפסדתי? אבל 100, הפסדתי עץ, הפסדתי הפסד הוני. אבל אם הפסדתי הפסד הוני? הפסדתי כסף, נכון? קניתי, השקעתי, הלך לי העץ, גמרנו. לא רושמים את זה כהפסד? אז מה? אני קונה בית, מקבל תשואה שכר דירה. בסדר, ויש לי עלויות החזקה. יום אחד חדר מהבית נעלם. לא הפסדתי? לא הפסדתי, הפסדתי כרגע. נו. לא הפסדתי כלום, הלך לי החדר, לא הפסדתי כלום. השווי של הנכס שלי ירד בחדר. לא הפסדתי? כסף, לא הפסדתי כסף? הפסדתי. אז מה התשואה שלי? מה ה-Q שלי לצורך העניין? 5% בקירוב. בקירוב, כי זה כאילו צריך שם עם הכפלות, אבל בוא נעשה בקירוב. זה לא משנה, כי גם ככה לא נשתמש בזה אחר כך. אז אני אומר שזה 1 ועוד 0.05. יש לי 8% תשואה, פירות, אבל אני מפסיד 2% על החזקה, ואחוז אחד מתים לי. בקירוב. זה יוצא 100. זה התיאורטי כביכול. בסדר? התיאורטי. עכשיו בואו נלך לעשות פעולות. בסדר? טבלת ארביטראז' כמו מקודם. פעולה
תזרים הווה, תזרים עתיד. כמו מקודם, אותו היגיון. זה השער התיאורטי. זה השער בפועל. בפועל מה? הוא גבוה מדי או נמוך מדי? אה? גבוה מדי, נכון? מה לעשות בחוזה? לכתוב או לקנות? לא שומע. לכתוב או לקנות? לכתוב. נכון? לכתוב חוזה. למה לכתוב? כי במקום למכור עצים ב-100, אני אמכור עצים ב-110. אני אמור למכור ב-100. אז אני כותב חוזה. מה אומר החוזה הזה? שמה אני אמור לעשות בעתיד, בעוד שנה? לקבל 110, ומה לתת בתמורה? עץ. נכון, עץ, זה החוזה. אתה תקבל 110, ואתה צריך לתת עץ. הנה עם הפירות. נכון, אתה חייב לתת עץ בעוד שנה. מאיפה יהיה לי עץ? אה? היום אני אקנה עץ, נכון? אין ברירה. אני לא יודע מה יהיה מחירי עצים בעוד יומיים. אז היום אני קונה עץ. כמה עצים אני קונה היום? למה יותר מאחד? 1 חלקי 0.99. נכון? למה? כי אחד ימות לי בדרך, אחוז ימות לי בדרך. אז אני מראש כבר חייב לקנות יותר עצים. יש שיעור תמותה. אז אני קונה 1.01 עצים. תמותה תיכנס פה, בעלויות שלי גם. זה לשאלה שלך מקודם. אני צריך עץ אחד, אבל אני משלם על יותר. מתים לי בדרך. כן, אבל הם מתים. בשביל להגיע לאחד בסוף, אני צריך היום לקנות יותר. אם לא היה תמותה, הייתי קונה עץ אחד היום. משלם על עץ אחד. בגלל התמותה, אני כבר היום משלם קצת יותר. כמה עולה לי? 101 מינוס 100 כפול 1.01, 101. במקום שאני אשלם 100, בגלל שאחוז מת, אני צריך לשלם 101. אוקיי, מה יש לי עוד? קניתי 1.01 עצים, מה יהיה בדרך? קודם כל יהיה תשואה. נכון? קנית עצים, יש תשואה? 8% בסוף. מינוס 100 ו... סליחה, פלוס 101. כפול 8%, 8.08. נכון? תשואה? פירות, זה התשואה מהפירות. מה עוד? החזקה. כמה החזקה? מינוס 101 כפול 2%, מינוס 2.02. נכון? החזקה. מה נשאר לי לעשות? כי מאיפה אני אביא כסף לעצים? מה, מהכיס שלי? מה פתאום? זה לא יהיה ארביטראז'. מאיפה? הלוואה אתם אומרים? רגע. יש לנו בעיה קטנה. קטנה. מה עשיתי בהתחלה? חישוב עשיתי לפי ריבית לחיסכון. אז איך אתם אומרים לי? אתה עושה לפי ריבית לחיסכון? עכשיו תיקח הלוואה. יש פה סתירה בין הנוסחה לבין הטבלה. זה לא עובד. אז יש לי בעיה, לא יכול להמשיך. בעיה. טבלה לא משקרת, נכון. בעיה. זאת אומרת שהצד הזה, כרגע, לא כל כך עובד. לא כל כך עובד. טוב, כמו שהציע שם, בואו תבדוק את שתי האפשרויות, נכון? אוקיי, הולך לאפשרות השנייה. במקום 1.05, אני אקח 1.1. נכון, שזה מה? ריבית על ההלוואות, נכון? 10%. אין לי ברירה. ראיתם, הגעתי לאיזושהי סתירה, אני לא יכול להמשיך. זה יוצא 104.9. בסדר? 104.9. מה כדאי לעשות לפי מה שיצא לי? אותו דבר, נכון? גם במקרה הזה לכתוב חוזה. כי עדיין, בפועל גדול מהתיאורטי, גם כשאני משתמש בריבית על הלוואות. נכון? אז הפעולות האלה הן אותן פעולות. כתבתי חוזה,
קניתי עצים, יש לי תשואה, יש לי החזקה, והפעם אני באמת אקח הלוואה. של כמה? בדיוק 101. ואז פה יש לי 0. פה לא אכפת לי, לא קרה כלום. יש לי 0 כי אני משקיע כסף שהוא לא שלי. פלוס, נכון. מה? למה? אני צריך הלוואה של 101. חכה, אני עכשיו מחזיר את ההלוואה. הלוואות מחזירים, זה חוכמות. מינוס 101 כפול 1.1. נו, מה חשבת? אני לא אשלם. שלם. זה יוצא לי מינוס 111.1. ובשורה התחתונה, פלוס 4.9. איזה יופי. עשיתי ארביטראז'. נכון, עשיתי ארביטראז'. זה נהדר. שם האפס, לא רלוונטי מה שקורה שם, ופה אני יוצא עם כסף. נכון, יוצא עם כסף. אז מה הבעיות שראינו? מה? לא, לא תמיד, תלוי. תלוי, נראה לך עוד כל מיני מקרים, תראה שלא תמיד זה, אפילו יש מקרים ששני הצדדים עובדים. תכף נראה. מה המסקנות, או מה כרגע הבנתי? הבנתי שיש לי בעיה עם ה-Q. תמיד אני יודע בדיוק להבין מהו ה-Q. יש לי בעיה מאוד קשה כשהריבית להלוואות ולחיסכון זה לא אותה ריבית. זה מתחיל להיות מסובך. אתה לא יודע בדיוק מה לשים בתוך המשוואה. ואני רוצה להראות לכם את הבעיה השלישית. הבעיה השלישית. אני עכשיו אומר, עזבו אותי מהנוסחה, עזבו אותי. אני הולך ופשוט בונה את שתי טבלאות הארביטראז'. פעם טבלה שבה אני כותב חוזה, ופעם טבלה שבה אני קונה חוזה. בסדר? אני מראש, נכון הוא אמר שם, בוא תבדוק את שתי האפשרויות, אז אני לא בודק דרך המשוואה. אני ישר בונה את שתי הטבלאות. אתה יודע, בעצם מה שאני בא ואומר, אנחנו בהמשך לא נשתמש במשוואה הזאת, היא חסרת ערך מבחינתנו. פשוט נראה את שתי הטבלאות ונראה מה יוצא. אז אם הפעולה היא הפוכה של קונה חוזה, קונה חוזה, מה זה אומר קונה חוזה? זה אומר שפה אני צריך לשלם 110, נכון? ואני אקבל עץ. נכון? מה אני אעשה עם העץ הזה בעוד שנה? מה, למכור אותו בעוד שנה? אבל מאיפה אני יודע מה יהיה המחיר? אני רוצה שיהיה... אני מזכיר לכם, ארביטראז', אסור שיהיה סיכון. אסור שיהיה סיכון. נו? לא, מה זה לכתוב חוזה? אז אני מאפס את הפעולה. או, אני היום אמכור בחסר עץ. אני אעשה מחירה בחסר, מחירה. בחסר של עץ. מה זה אומר מחירה בחסר של עץ? אני מוכר לך היום עץ, אתה משלם את המחיר של היום, את הספוט של היום, ואת העץ אני מביא לך בעוד שנה. נכון? עכשיו, אני מוכר לך, אני לא בטוח שיש את העצים כרגע בכלל לקנות. אולי אני מקבל בהשאלה מאיזה קרן פנסיה או משהו כזה את העצים, ובינתיים שומר אותם. ובעצם בעוד שנה אני אמור לקנות את העץ ולתת לך אותו. עכשיו, אם אני חושב שהמחירים הולכים לרדת, אז מסתם אני אהיה שורטיסט, נכון? אני קור בחסר, למה? כי אני מוכר לו את זה היום בכמה? בכמה אני מוכר לו היום? מה המחיר היום בשוק? 100, היום המחיר 100. היום הספוט 100. אני מקווה שהמחיר ירד ל-80, נכון? אם אני עושה מחירה בחסר סתם, רק מחירה בחסר. אני רוצה שהמחירים ירדו, נכון? מי שבשעות רוצה שהמחירים ירדו. כדי שהוא ילך ולתת את העץ, הוא יקנה אותו בזול בשוק וייתן אותו. לא, רגע. אז קודם כל מה שזה אומר, כשאני מכרתי לו בחסר, מאיפה אני אביא את העץ? אני לא צריך ללכת ולקנות. לי יש אותו דרך החוזה, נכון? אז פה זה מינוס, מינוס עץ. אז העץ מתכזז. נכון? אני לא צריך בעוד שנה לקנות עץ. יהיה לי עץ בעוד שנה.
מהחוזה העתידי. כך אני בעצם מוחק את העץ, מנטרל את העץ. עכשיו שימו לב שבניגוד לקודם שקניתי, קניתי קצת יותר, פה אני לא צריך למכור בחסר 1-0-1, נכון? פה התמותה לא משפיעה עליי. אני מכרתי לו עץ, הוא יקבל עץ. לא מכרתי לו 1-0-1 והוא יקבל 1. אז כבר אתם רואים שנגיד התמותה זה לא דוד צדדי. זה מתאים לצד אחד, זה לא רלוונטי בצד השני. עכשיו, מה עם התשואה והחזקה? מה? נו? לא? אני, סליחה. אני קניתי חוזה עתידי, את התחייבת לתת לי עץ, תני לי עץ, מה אכפת לי מה קרה בדרך? את, את שכתבת, זה בעיה שלך. אני קניתי, מה אכפת לי? צידי שיהיה לך תמותה של 70%, את צריכה לתת לי עץ, את תשלמי על זה. זה יבוא לידי ביטוי בסוף, אבל במחיר גם, באף. בסדר? זה לא סתם. ואת צריכה לתת לי עץ. אז אני מכרתי בחסר עץ. תשואה והחזקה לא רלוונטי בכלל, נכון? לא רלוונטי. ומה אני אעשה? חיסכון של 100. נכון? יש לי 100 שקל פתאום, אני אחסוך אותם. כמה יהיה לי בסוף? 105. אבל הנה, פה לא יצא לי ארביטראז', נכון? פה זה מינוס 5. עכשיו, מה אני אומר? שלא השתמשתי במשוואה, נכון? הלכתי, בניתי את שתי הטבלאות, וזה נכון, אבל מה שחשוב לראות, שעצם השימוש במשוואה הוא גם בעייתי, מכיוון שה-Q הוא לא דו צדדי, הוא לא רלוונטי לשני הצדדים. אני השתמשתי ב-Q עם ריבית על חיסכון, אבל בכלל אין פה Q, נכון? זה בכלל לא נכון להשתמש ב-Q כל הזמן. זה תלוי באיזה צד אתה נמצא. כשאתה קונה עצים, אז ה-Q רלוונטי. אבל כשאתה פה מוכר עצים בחסר, זה בכלל לא משנה, אין פה Q. אז הבעיה השלישית היא, שלא רק שאני לא יודע תמיד לזהות את ה-Q בדיוק, או לחשב אותו, הוא לא תמיד רלוונטי. הוא רלוונטי לצד אחד, אבל לא רלוונטי לצד השני. זאת בעיה. אז מה בעצם אנחנו... איזה מסקנה אנחנו מגיעים? המסקנה היא שכשיש לך בעיה מסוג זה, עזוב אותך מהמשוואה, עזוב אותך מהנוסחה. תבנה פעם טבלה שבה אתה כותב חוזה, ופעם טבלה שבה אתה קונה חוזה. תיאורטית, יכול להיות שיהיו מצבים שגם פה וגם פה יהיה ארביטראז'. יכול להיות. תחשבו שהריבית על ההלוואות, כן? נגיד שהיא תהיה 12%. בסדר? עדיין יהיה פה ארביטראז', נכון? תכפילו את זה ב-1.12, ונגיד שהריבית על החיסכון תהיה 11. אז פה גם יהיה ארביטראז', נכון? תכפילו את זה. אז יכול להיות שגם פה וגם פה יהיה. אז תיאורטית יכול להיות שבשניים יהיה, יכול להיות שבאחד יהיה, ויכול להיות אפילו שבאף אחד מהם לא יהיה. ולכן אני תמיד אבדוק את שתי הטבלות. אנחנו בשבוע הבא נמשיך להתעמק בנושא החוזים העתידיים. אני מזכיר לכם תרגיל אחד בניירות ערך.